לדעת אולי אילון המלך העולם שקוני אבדורו. אפשר כוח על הקפה רבנו. זה קפה של ספרדי כמו שצריך. טוב, אנחנו מתחילים רבו ישי, בעזר השם יתברך. טוב, ברוך השם, הודו לאדוני כי טוב, כי יום חסדו, אנחנו זוכים, אך, איזה ימים, איזה השפעות, איזה אורות, יום הכיפורים, כי ביום הזה יחבר אליכם, לתאר אתכם מכל חדותכם, לפני השם ניתרו, נמצאים גבוה מעל גבוה, באווירה עילאית, זאת אומרת, נמצאים בהיכל הגדול, אתם יודעים, וארס, מיד אחרי שמסיימים את יום הכיפורים, קודם מרן בסימן תרפש קפה, עוברים למצווה של הסוכה של אמר ויחו בחיל אל חיל, אז עוברים באופן גדול ונברץ למצווה של הסוכה, ובאמת צריכים באמת להבין למה זה דווקא כאן, הרי הטור ידוע, הטור מפורסם, הטור שואל, הרי סוכות זה זכר ליציאת מצרים, ואם סוכות זה זכר ליציאת מצרים, אני צריכים לעשות את הסוכות מתי? בניסן, הרי בניסן הגענו, נכון? הגמרא מסרת ראש שנה דף דלת עמוד ב', אומרת הגמרא, זה היה בניסן ליציאת מצרים, אז אם כן, אם זה היה בניסן, אז סיימנו את העניין, מיד אחרי זה, נהיה לסוכה, שם במצרים, למה אנחנו צריכים לחכות עד תשרי, אם זה היה זכר, הסוכות, יש מחלוקת בגמרא, מסרת ראש שנה, מסרת סוכות, סליחה, מסרת סוכה, דף י"א עמוד ב', מחלוקת רבי אליעזר ורבי עקיבא, האם זכר לענני כבוד? או זכר לסוכות ממש, כן, אנחנו עושים סוכות, בסוכות ישבה שבעת ימים, האם זה זכר לענני כבוד שעם ישראל ליוו את עם ישראל במצרים, או זכר לסוכות שבנו במצרים ממש, כן, רבי אליעזר אומר הלכה למעשה, מה זה? ענני כבוד, רבי עקיבא אומר, זה היה סוכות ממש, כן, יש שאלה גדולה, לפי רבי עקיבא, למה צריכים בכלל לעשות זכר לסוכות ממש, כן, בשלב הזה, זכר לענני כבוד, אני יכול להבין, זכר לענני כבוד זה דבר שהוא גבוה, אבל זכר לסוכות, כאילו, זכר לסוכה, זכר לסכך, זכר ללולב, מה העניין לעשות זכר לסוכות, מה הנקודה? אז מסבירים רבותינו לבעלי המוסר, ידוע שעם ישראל היו במדבר, חביבי, עם ישראל היו במדבר, במדבר זה לא צחוק, היה שם חיות, נחש, שרף, עקרב, ובלגן שלם, ואם בקטע הזה של הנחש, והשרף, והעקרב, במחילה רגע שנייה אחת, שנראה כמה אתם יפים. כן, נחש, שרף, ועקרב, וכל הבלגן הזה, ואם שמה, במצב הזה, מי יכול לעשות סוכה? תשים סוכה עכשיו? מה, לא יקבל, אנחנו היום עושים סוכה אצלנו, היום בימינו עושים סוכה ונכנסים לך חתולים ובלגן, ואתה קופץ, ואתה אומר לך, אתה יודע, החילזון הזה, מכיר את החילזון הזה? זה בלי הבית. ההומלס, מגיל כזה, אתה יודע, רב עם אשתו ברכה לסוכה. הוא אומר, בא לבד, בא בלי בית, הוא מגיע. איזה בוי, איזה פחד, ריבונו של עולם. אלה עשו סוכות במדבר, במדבר עשו סוכה, שתיים כנחתם, שנית אפילו טבח, באמת זה נקרא סוכה. אלא מה עם ישראל, היה להם יישר כוח גדול, יישר כוח. זו מחילה, קווים גדול, יישר כוח, תודה רבה, נשמה תורה. טוב, אז עם ישראל, רבותיי, גילו ביטחון, זה היסוד, עם ישראל. גילו ביטחון מה שמתברך, היה להם ביטחון, מה הביטחון? ביטחון, עושים סוכה והכל בסדר. מה, אתה עושה צחוק, הרבה מסובבים שהיו שלושה חבר'ה שהלכו במדבר. אז אחד היה עם ימיה, והשני היה עם קרח, והשלישי היה עם דלת של רכב. שאלו את זה עם הקרח, תגיד לי צ'יביקי, מה זה הקרח? אומר אם יהיה לי קר, אני שם קרח. שאלו את זה עם הממייה, מה אתה עושה עם הממייה? אומר אם יהיה לי חם, ההוא עם הקרח, אם יהיה לי חם אני שם קרח, קומפרסים. שאלו את זה עם הממייה, מה אתה עושה במדבר עם הממייה? אומר הממייה, במדבר, אם יהיה לי חם אני שותה מים. שאלו את זה עם הדלת של המכונית, מה אתה עושה? אומר אם יהיה לי חם, אני פותח את החלון אחי, פותח את החלון. זה נקרא חונדול בן חונדולי, ידידי הקר, תגיד לנו, מה יעזור אותו במדבר? גם כאן, עם ישראל עושים סוכה במדבר, למה? סוכה תהיה לצל יומה, מהר, מחורב, ממטר ומטל, מטל ומטר, סוכה כזאת קטנה במדבר, יבוא לך נחש, השם ישמור ויציל, יבוא איזה עקרב, איזה שרף יגיע, איזה טן, מה שיש במדבר. רבותיי, זה מראה לביטחון של עם ישראל. ואומר רבי עקיבא, זכר לביטחון של אבותינו, שהם עשו כזה סוכה במדבר, על זה אנחנו עושים סוכה ביטחון, ביטחון מהשם יתברך, זה דבר של הגאון מווילנה, אבל צריכים להסביר פה את הנקודה. אני חוזר שוב, היינו צריכים לעשות את זה בניסן, כך שואל הטור, למה עושים את זה בתשרי, אם באמת זה היה זכר לנסיעת מצרים, זכר לענני כבוד, או זכר לסוכות שעשו במצרים, אז אם כן נעשה את זה בניסן, למה בתשרי? אומר הטור, ככה מסביר גם הלבוי של דברי הטור, אומר הטור שיש הבדל. למה? אם היינו עושים את זה בניסן, הם אומרים, שמע, אתה יודע למה בניסן? למה אנשים יוצאים לסוכה? בגלל שעכשיו נעים, אתה יודע, אווירה טובה, לא היה להם מזגנים, כן? לא היה מזגנים, זה היה הזמן של אביב הגיע, שמחה רבה, שמחה רבה, אביב הגיע, כסח בא, פסח בא, מגיע לבלגן של פסח, והנה יש אוויר טוב, יוצאים ככה להמיר פסות וכולי. אם היינו עושים סוכה בניסן, זו הייתה אווירה כזאת מיוחדת, הנה בגלל האוויר הטוב שיש של האביב וכולי, זה הבעיה, ככה אומר למעשה הלבוש, אבל זה הלבוש והטור, ככה הם פוסקים הלכה, ככה מביאים, שלמה עושים את זה בתשרי, שעכשיו זה זמן של קור, כביכול צריך להיות קר, ועל פי כן אנחנו עוזבים את הדירה שלנו החמימה והנעימה ויורדים לסוכה, זה מראה שאנחנו אוהבים את השם יתברך והכל בסדר, זה דברי הטור, אבל רבותיי יש בזה עוד הסברים, הסבר של הטור הסבר חזק ביותר, אבל יש עוד הסברים שאני רוצה להתמקד בהם עכשיו, ועם ההסברים האלה בסייעתא דשמיא אנחנו נבין מה קורה בחג הסוכות, חביבי יקר, אנחנו נבין שבחג הסוכות יש כאן מהלך שהמהלך הזה הוא גבוה, מה זה גבוה חבר'ה, בסייעתא דשמיא אנחנו נקשיב היום
למסר שיוצא היום מהשיחה, מהשיעור באיזה השם נעשה מבוא לסוכות, איך נכנסים לחג הסוכות, אותה איך נכנסים לחג הסוכות, על האור הגדול. אני אעשה איזה הקדמה קצרה, קצת כמה מסור גדולי ישראל נפשם על מצוות הסוכה. כמה היה להם סירות נפש, היה הרב גדול בישראל קורא לאדמו"ר מקפטנץ', הוא היה אחד מגדולי העולם, הוא היה שלוחת הרבנה של גדולי ישראל, הוא היה אחד מגדולי ישראל, היה שלוחת הרבנה לרב לורנץ, הוא היה מוליך ומביא ומספר עליו סיפורים איומים ונוראים. יש ספר שנקרא במחיצתם, כדאי מאוד לקרוא את הספר הזה, קוראים לספר במחיצתם. זה ספר שחיבר אותו הרב שלמה לורנץ, הוא היה שדר שלוחת הרבנן, הוא היה גם שר, אני חושב, בכנסת, והוא היה שליח של הרב שח, של הרב מבריסק, והוא היה לו קשר עם כל האדמורים והרבנים. הוא מספר על הקרבה שהייתה לו עם האדמור הזה, שאני אספר לכם עליו. הוא אומר שהבן אדם הזה היה איש, קודם כל היה ענק בתורה, ברמה, בדרגות, הגבוהות ביותר שיש. דבר שני, חסד, היה לו חסד עצום הרב, מספרים שפעם נחס אבל אחד, אמר לו, כבוד הרב, אני צריך להתחתן. אמר לו, שיהיה מזל, אמר כבוד הרב, מזל, מזל, אני צריך כסף, כבוד הרב. אני חייב כסף, יש לי הרבה הוצאות לחתונה. מה הוצאות? תודה, אשכנזים, דירה כבר יש להם, כן? מה הוצאות? אמר לו, כבוד הרב, אין לי כובע. אין לי כובע, אני רוצה להתחתן ואין לי כובע. אמר לו, אדמור, תראה, כסף אין לי להביא לך, אבל אני יכול להביא לך כובע. אמר, כבוד הרב, איזה כובע? מחכה. אבל די, אדמור נכנס, הלך לארונית, הלך לארון של הרבה, לארון של ששת הכובעים, ונכנס ושם שם כובע. לקח כובע, מביא את הכובע לחתן. עכשיו, שתבינו, רבותיי. אמר לו אדמור, לא יודע, בחילה שאני מפריע, אמר לו, כי לא נעים לי להפריע בפאנל, אמר לו אדמור, קח בבקשה, קח בבקשה כובע. איזה כובע? הביא לו את הכובע של שבת. אתה יודע, הכובע של שבת של האדמור זה היה משהו חבל על הזמן. אז הגבאי שאל אותו, אמר לו, כבוד הרב, גם אם אתה תביא לו את הכובע של אוכל, זה של אדמור, זה כובע יפה, גם אם תביא לו את הכובע של אוכל, זה מצוין, למה הרב צריך להביא לו כובע של שבת? אמר לו, למה? ובעולם הבא אני אהיה עם כובע של אמחול? אם אני אשב איתן לו את הכובע של אמחול, אז בעולם הבא איך אני אשב? עם הכובע שנתתי לצדקה, גם בשעת פטירתו של אדם, אין מלווים לו לאדם אלא תורה ומצוות ומעשים טובים, אז איך אני אשב בעולם האמת? עם הכובע של אמחול, לכן הבאתי לו את הכובע של שבת, כי אני רוצה בעולם האמת לשבת עם הכובע של שבת. תבינו רבותיי, איזה אדמור זה היה. אם שפעם אחת נכסה אליו אישה אחת, אמרו לו, כבוד הרב, אני אין לי ילדים, אלא טוב מותי בחיי, אני רוצה למות, אני רוצה להתאבד. מה קרה גברת? לא, אם הרב לא מבטיח ילדים אני מתאבדת. גברת, אל תתאבדי, הכל בסדר, לא להתאבד. מי שזוכר את הרב שלמה מאיר, היה רב צדיק, וגם בבני ברק קראו לו הרב שלמה מאיר, הרב מאיר שלמה, יהודי ירא שמיים, צדיק, חסיד ברסלב. אבל צדיק, הוא היה מטפל בנשמות הכי פצועות שיש בעולם. יום אחד הוא סיפר לי שאיזה אחד התקשר אליו ביום שישי, אמר לו, הרב, אני על כל בו שלום, אני לפני הקפיצה, יש לרב מישהו להגיד לי, זה בן אדם כבר מיואש, אתה יודע, בן אדם בשיא הייאוש, מה יש להגיד לו? בן אדם כבר רוצה להתאבד, כבר אין הרבה מה לדבר. כמו שהיה איזה אחד שעלה להתאבד בכל בו שלום, איכשהו בא לי קפוץ, בא איזה ברסלב, אמר לו, ברסלב, אחי, נשמה, מה אתה מתבלבל? אמר לו, לא, אין לי כלום, אין לי חיים. אישה, אין לי. פרנסה, אין לי. ילדים, אין לי. בריאות, אין לי. אמר לו, אחי, תפסיק עם השטויות. אין ייאוש בעולם. אמר, אתה רואה, גם ייאוש אין לי. קפץ. יש דבר שאדם לא רוצה לשמוע, שאדם שומע רק רע, אחינו קפץ. השם יגיד, אתה רואה, גם ייאוש אין, וככה קפץ. רבותיי היקרים, אז הרב שלמה מאיר מספר שהתקשר אליו הבן אדם, רוצה להתאבד. מה אמר לו? אמר לו, תשמע, אין בעיה, תתאבד, אבל לא ביום שישי. אמר לו, למה? תשמע, יש בלגן עם הנשמות ביום שישי, אתה עולה, יש פקק, יש בלגן, אתה יודע, זה עליות וירידות וכולי. כן, הוא לא אמר לו, אל תתאבד. אמר לו, אל תתאבד עכשיו. הוא אומר, מוצא שבת, אני גם אעזור לך, אל תדאג. נבוא, ניתן לך גם דחיפה יפה, יהיה בסדר, סדר אותך יפה בקבינה של מאחורה, יהיה בסדר, רק עכשיו, אל תתאבד. רבותיי, והוא שמע לו, ואז הרב שלמה מאיר, שמע שהוא חזר הביתה, בא אליו לבית, שכנע אותו, דיבר איתו. תראה, זה בן אדם שמציל אנשים מהתאבדויות. טוב, בקיצור, המצב גרוע, המצב בעייתי, היא אמרה לרבי, הרבי, אם אין לי ילדים, אני מתאבדת. הרבי אמר לה, אני מבטיח לך, השנה יהיה לך בן בוכרי, יוולד עם שפם, משהו רציני. נולד עם שן זהב, ככה מסנבר את האחיות, חבל על הזמן, איכשהו נולד, הוא רוצה משהו לאכול, ויאנו מטרנה אומר, מי אוכל חלבי? בוא, מה אתה רוצה לאכול? תביא אוזן של האחות, משהו. רבותיי, הבטיח לבן משהו רציני ביותר. ונה מוריי ורבותיי, שיצא החוצה, שאל אותו הגבאי, רבא, אתה יודע שאין לה 15 שנה ילדים? זה הרבא ככה מבטיח, זה לא אחד שהתחתנה לפני שנה וחצי ואתה יודע, קצת אולי בגלל הלחץ, אין להם ילדים, בגלל הלחץ שחופרים להם החמי וחמתו. אמר לו, היא עכשיו הולכת הביתה ואני כל הלילה אדבר עם אלוקים, אגיד אלוקים, מה יהיה? מה, אתה רוצה שהיא תתאבד? אתה רוצה שהבן שלך יאבד עצמו לדעת? היא הבת שלך, ריבונו של עולם.
אומר, היא הולכת ואני נמצא עם השם יתברך. תראו איזה רבי היה, הבטיח לה, שהוא לא יודע מה מבטיח לה, הבטיח לה, יהיה בסדר, רק תתאבדי. יהיה לך ילד עוד 9 חודשים, יהיה לך בן. ומותר לציין שככה היה, כן, הוא היה צדיק יסוד עולם. אז הוא, מספרים עליו, האדמור הזה, שבערב סוכות הוא היה אצל הרופא, והרופא אמר לו שהשנה הוא לא יכל לישון בסוכה. מה הבעיה? הוא אמר לו, יש בעיה גדולה, היה לו בעיה עם הריאות, והוא היה חייב, וזה אירופה, קר, קר מאוד, ולכן הוא חייב לישון בתוך בית, קר מאוד, האוויר הזה גם של המעברים, זה עושה קצת בלגן, יש הרבה אנשים עכשיו שחושבים שיש להם קורונה, והם זה קצת מעברים, כן, זה לא קורונה, זה מעברים, כן, לכן לא ישר צריכים להיבהל, ולחץ, למה אתה מתחיל להיבהל, עושה בדיקות, אחרי זה כל המשפחה על הכוונת, של מה? של מה? יש לנו רופא משפחה, עשינו חמוד, הוא לא דתי, הוא חילוני. הוא אומר, שמה להיבדק? שמה להיבדק? הוא בקופת חולית, של מה? כל בסדר, לא מרגיש טוב, אבשי קטטן, שב יומיים שלושה הביתה, נוח, עברו הימים שצריכים לעבור, ולך הביתה. מה, ואחרי זה מתקשרים אליך לכאן, לכאן, שמה? ככה הוא אומר, הרופא הזה, זה רופא בתפקיד, להגיד את השם שלו, זה מצולם, כן? בקיצור, נמשיך הלאה. אז גם כאפי, אני עושה אבשי, כבר חושב שקרה לו משהו. לא קרה שום דבר, תהיה רגוע. כל בסדר, תהיה רגוע. טוב. והנה שימו לב, דרך אגב, את אחד בעל הרב שלו, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לקרוא לבת שלי קורונה. מה אתה רוצה לקרוא לבת שלך קורונה? למה? אומר, לא יודע, שמעתי איזה שם טוב שבחורה ירד שמיים. אמר לו, למה? הוא אומר, כי היא הולכת רק לבתי כנסיות, היא לא מסתובבת בקניונים, ולא בחוף הים. רק בתי כנסיות, לא בקניונים, והיא מתחזקת לפני החגים כל הזמן, היא ממש נשמה יהודית, אחרי אני רוצה לקרוא לקורונה, ואז קניונים אין בעיה, הכל פתוח, תל אביב, הכל בסדר, זה הבעיה, ובני ברק עכשיו הם עוברים בית הכנסת, בית הכנסת, אומרים, מגיעים בית הכנסת, בית הכנסת, חבל על הזמן, עכשיו, לא אכפת לי, כן, אבל בני ברק כבר כמעט מחוסנת, כן, אתם יודעים, כאילו, אתה יודע, בני ברק, אה? גם בני השערים בכלל, כן, מאה שערים בכלל מחוסנים, כן, מאה שערים זה בדוק. מחוסנים לגמרי. הם בגל הראשון קיבלו את הגל, מה זה גל? עכשיו הם בעננים, חבל על הזמן. טוב, בקיצור, לא משנה מה שלא יהיה, כן, דרך אגב, אורים שעוד 5 שנים, באלפור, כן, אורים שעוד 5 שנים, איזה ילדה אחת שואלת את אמא שלה, עוד 5 שנים, ככה מספרים שיהיה בעתיד, שאיזה ילדה אחת שואלת את אמא שלה, אמא, בגלל שנולדתי בקורונה קראתי לי את השם המוזר הזה, היא אומרת לה, מה פתאום אלכוג'ל? לא בגלל זה קראנו לך ככה, הכל בסדר, זה לא בגלל זה, לא בגלל זה! טוב, אני חוזר הלאה. עבודיי, שימו לב טוב, שימו לב טוב. אז הגיע הזמן של המעבר הזה, וערב סוכות הוא בא הרבי הזה מגיע, אומר לה הרופא, מחילה מכבודו של הרבי, הרבי השנה לא יוכל לישון בסוכה. זה סוכות, הרבי לא יוכל לישון בסוכה. טוב, אמר לו הרבי, יצ'כוח, תודה רבה, נמוד מעריך את החוות דעת שלך, שיהיה לך בהצלחה. אמר לו, רגע, אתה עומד לשמוע לי? אמר לו, הרופא, שתהיה בריא, שיהיה בהצלחה. הוא יצא החוצה, הבנים אמרו לו, אבא, תתי. ווזין טרחצין מרצין קרצין טרסן אמר להם קורסין מרצין אמרו לו מה זה טרסן טרסן אמר באבו אבו הקרצין מורצין אמרו לו אבא אבא תהיה בסוכה אמר לו אבא של הסוכה טרחצין רגע שנייה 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 אבל הרופא אמר שאסור להיכנס לסוכה שהרופא אומר יש בזה מצווה ונשמרתם נכון נשמרתם נשמר רוידף רוידף לא ונשמרתם איי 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 אמר להם הרופא הוא רופא הוא לא פויסק הוא לא פוסק הלכות הוא יכול להביע דעה טוב הם ראו שאבא מתעקש, לא רוצה לוותר על הסוכה, והם פחדו על הבריאות שלו, שהרופא אומר זה הלכה, שהרופא אומר זו הלכה. רבותיי, מה עשו? למי הם הלכו? לרבי מסאטמר. סיפרתי לכם על רבי מסאטמר. רבי יואל מסאטמר, האדם, אפשר לומר, לדעתי הכי מפחיד בכל כל ההיסטוריה של הרבנים, זה הרב שהכי ראה אותו ממנו. רבי מסאטמר, אריה, הרב שך היה רועד ממנו. רועדים ממנו, היה אריה. סיפרתי לכם פעם שהרב שך פעם פגש את אחד במשפחה של הרבי מסאטמר ואמר לו, הרבי מסאטמר עשה הפגנות נגד הרב שך, נגד הרב עובדיה, נגד כל אלה שנכנסו לכנסת, כל הרבנים שהכניסו נציגים לכנסת. הוא אמר שמי שנותן יד לכנסת המינים וקורא קריאת שמע זה מעיד יהודי שקר בעצמו, ככה הוא אומר. איש קדוש, איש קדוש, רק שתבינו מזה הרבי מסאטמר, הוא היה, יש בזוהר מושג שנקרא, צדיק שהוא נקרא קו ירוק. קו מה שאפשרים בפיוט של רבשו, קו ירוק מחדש חודשים, זה יש צדיק שהוא נקרא קו ירוק מחדש חודשים. אמרו על רבי מסאטמר שהוא היה הקו הירוק, הוא היה כביכול המגן של כל הדור. דרך אגב, אתם יודעים בצוואה שלו מה הוא כתב? כתב בצוואה שלו שהוא לא מספיק דאג לספרדים. הוא כל ימיו היה במלחמות, הוא אומר, נגד הרבה אנשים שרצו להילחם בדת, ולכן לא היה לו זמן. הוא אומר, אני שמתי לעצמי מטרה לטפל באחינו הספרדים, אז הספרדים היו מאוד נזנחים. הוא אומר, ולא הספקתי בחיים הקצרים, לא הספקתי, ולכן הוא כתב בצוואה לטפל בספרדים. ועד היום, דרך אגב, סאטמר תומכים בהרבה מוסדות ספרדים, אלה שלא נתמכים במדינה. גם ספרדים זה ישיבות שלמות של ספרדים רגילים, ישיבה ספרדית רגילה
מי המממן? סדנר, לא המממן. ומממן מההתחלה ועד הסוף, חבל הזמן. רבי מסדנר מאוד דאג לספרדים, מאוד מאוד. אז הוא מספרים עליו, דרך אגב, בשמחת תורה מספרים עליו שהוא קיבל ברגל, שהוא שנה ברגל. ואז אמרו שהרבי לא יצא להקפות. למה? נפרה לו הרגל. טוב, בקיצור, נפרה לו הרגל. ואחד מהתלמידים אמר, חבר'ה, איזה הרבי לא יצא להקפות. טוב, עשו את ההקפות בלילה, ב-9 בלילה, קריצו לו את ההקפות, הלכו לעשות קידוש באיזה 11-12 בלילה. וכמה חסידים קלטו שהרבי מתכוון כן לצאת. הוא נכנס לבית מדרש לבד, והתחיל לעשות את ההקפות ב-3 בלילה. עם הרגל שלי מקיימים, קופץ, קופץ, קופץ. טוב, ולאט לאט החסידים קלטו, נכנסו גם. ב-3 בלילה התחילו את ההקפות. שמחת תורה בלילה, כי עולה לי יום טוב, נכנסו גם עם הרבי ביחד. טוב, בקיצור, סיימו את זה ב-5 שפנות בוקר. טוב, סיימו את ההקפות ב-5 שפנות בוקר. סתראה, הוא יצא ב-1, מ-1 עד 4, 4 שפנות בוקר. טוב, הוא עלה ב-4, ועלה לישון, עלה נוח, והתעורר ב-4:20. אז הגבי אמר לו, הרבי, מה, כל בסדר, מה, תפילה ב-9? אמר לו, לא, אני רוצה שתביא לי את הגמרות שלי, אני רוצה להתחיל ללמוד. אמר לו, רבי, אבל כל הלילה השנת, אתה רק רקעת עם הסבר תורה ואתה סובל עם הרגל. אמר לו, עוד מעט 9 בבוקר אני אצא לשחרית, ואחרי שחרית זה הקפות שניות. אומר לו, והקפות הקבלה של השחרית. אומר, איך אני ארקוד עם התורה בלי 4 שעות של תורה? אפשר לרקוד עם התורה בלי שלומד גמרא 4 שעות? אומר, לרקוד עם התורה צריך ללמוד, סתם לרקוד עם התורה? היה רבי מסדנר, אולי מסוגל לרקוד עם התורה, הוא לא ישן. אמרו לו, רבי, לא ישנת. אמר, זה לא בעיה שלי, זה בעיה של הגוף, שיסתדר הגוף לבד. זה לא בעיה, אני צריך ללמוד, להחזיק את התורה, צריך ללמוד. תבינו מה זה הגדלות של הרב הגדול מסדנר. אז אני חוזר, רבי מסדנר היה איש מפחיד, מה הכוונה? הוא אומר משפט, אנשים מרועדים, אפילו הרב שך. זה הרב שך. אז הוא אמר, אז רב שך אמר לאחד מהמשפחה של הרבי מסדנר, מה קרה, הרבי הפסיק עם ההפגנות? מה קרה, נהייתי מזרחיסטים? מה קרה? הוא אמר לסדנר, מה קרה? נהייתי מזרחי? מה קרה, הפסקתי עם ההפגנות? אז אמר לו, האחיין של הרבי מסדנר, מה כבודו מחפש ביזיונות? אמר לו, תעשה לי הפגנה מתחת לבית, משהו יפה נגדי, תעשה, הרב שך היה איש אמת, תעשה לי הפגנה, משהו חזק, אבל אין בעיה, אין בעיה, אני אעשה לך הפגנה. דיברו עם סדנר וזה, מתחת לבית של הרב שך, הפגנה, צא מכאן, צא מהמחנה, פאפאפא. טוב, הרב שך הזה התחתן, התקשר לאחיין, אמר, יצ'קוייך, תודה רבה, איזה הפגנה, בונה, הרבצתם בי, חבל הזמן, כל הכבוד, אהבתי את השלטים, שער כוח, תודה רבה. אז אמר לו, הרב שך, סליחה שאני שואל אותך, הרב מחפש ביזיונות, מנית ברסלב, תגיד לי, מה קרה? מה, אתה מחפש עכשיו ביזיונות? אמר לו, לא, לא, אתה לא מבין. אנחנו לא מסכים עם הרבי מסדנר. הרבי מסדנר הוא איש קודש קודשים. הוא החליט שהכנסת פסולה לגמרי, וגם להכניס שם נציגים חרדים של להציל את עם ישראל, הוא אומר, זה לא טוב, לא להתחבר לרשעים. אנחנו לא סוברים כמו, אנחנו סוברים שמה שאתה יכול להציל, תציל, אם אני יכול להיכנס, הרב עובדיה פעם באו לרב עובדיה, אמרו לו, רבנו, למה אתה לא סדבר? אתה יודע, רצו שהרב עובדיה, הוא יהיה בעדה חרדית, הוא לא הסכים. אמר, אני לא, אי אפשר, לא, כי עדה חרדית זה כביכול קנאים, זה אין להם שום קשר למדינה. הוא אמר להם, חבר'ה, אתם הציונים האמיתיים, מה אתם עושים? שורפים דגל, תודה רבה, הכבס. אומר, אני נמצא במוסדות של המדינה, רב מטעם המדינה, לוקח להם בעניינים, מעביר אותם לחרדים, לוקח זה, מעביר לחרדים, לוקח זה, עושה ישיבות, גרגנים, הופך אותם לישיבות, תלמודי תורה, אומר, אתם הציונים אמיתיים, אני מייצר, ככה מרן הרב עובדיה אמר, ככה אמר, ולכן הרב לא היה בעדה חרדית, גם בתולדות אהרון, יש חסידות שקראת תולדות אהרון, מהשערים דיברת עליהם, זה חסידות אחת המפורסמות בשערים, זה היום, זה מי שמייסד חסידות תולדות אהרון, זה החתן של רבי אהרון רטה, שנפטר רב אהרון רטה, רב אהרון רטה זה היה שומר אמונים, כן, זה נקרא אדמו"ר משומרי אמונים, האדמו"ר משומרי אמונים נפטר והיו לו בן וחתן, הבן זה אדמו"ר משומרי אמונים שבני ברק שנפטר לא מזמן, זה שנפטר עכשיו זה הבן של הבן, כן, והחתן היה אדמו"ר אדמו"ר רבי אברהם יצחק כהן, משהו, אדמו"ר, מה, כותב על רבי אהרון רטה שהוא בחר אותו לבת שלו, אומר, בחרתי אותו אחרי שבדקתי שהוא הגדול מכל בני החבורה ואיש אלוקים קדוש בתוכנו, משהו מיוחד, זה היה אדם גבוה, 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 זה אי אפשר להביא לשער ולתאר איזה אש הוא היה, והוא ייסד החסידות תולדות אהרון על שם רבי אהרון רטה, והיום זה הבן שלו, היום הרבי תולדות אהרון שהוא בעצמו חידוש ועילוי גדול מאוד, כן, בכל העניינים, תורה וקדושה וחינוך וחוכמה, כן, זה הבן של הבן, כן, זה הבן של החתן, סליחה, זה היה, בקיצור, אנשי ענקי הרוח, ואז תולדות אהרון גם, שנפטר להם הדיין, היה להם דיין של תולדות אהרון, הם גם נחשבים כביכול קנאים, לא כמו סאטמר, כאילו, אבל כאילו גם, כאילו, לא נצמחים מהמדינה, ולא, אבל משהו מיוחד. אז שנפטר להם הדיין של תולדות אהרון, הם רצו להביא את המנחת יצחק וייס. מנחת יצחק וייס, זה גם דיין מפורסם, מנחת יצחק, כן, הגאון המלך רבנו יצחק וייס.
אז רצו להביא אותו, ואז באו לרבי ותודותר, אמרו לו, כבוד הרב, אתה רוצה להביא אותו דיין? הוא לא קנאי. כאילו לא נגד, הוא לא שורף דגלים, הוא לא קנאי. איך הוא ידיין אצלנו? אז הוא אמר להם, קנאי, אני תוך לילה עושה אותו קנאי. אבל דיין צריך 30 שנה ללמוד, אין אחד כמו, תביא אותו אליי, תביא אותו אליי, וככה היה, הוא נכנס להיות דיין. זה היה אמר, הוא אומר, קנאי בלילה אחד אני אפשר להיות קנאי, מה הבעיה? שם לו דגל ישראל מולו, הוא חמם אותו קצת על המדינה, תקדק, נהיה קנאי. הוא אומר, אבל להיות דיין זה 30-40 שנה. יש משהו רציני ביותר. אז אני חוזר לרבי מסתמר, רבי מסתמר זה היה משהו מיוחד. אז רב שך אמר, אני לא מסכים איתו. עם הרבי מסדמר, אנחנו טוענים, כמו שרובדי אמר, שמצווה, מצווה שיהיה דגל התורה, ויהיה עדות התורה, ויהיה שס, וגימל, שנוכל מבפנים לקחת תקציבים ולפנות אותם לישיבות וכולי. זה לא פשוט, זה מחלוקת עד היום, דרך אגב. זה מחלוקת גדולה, האם כדאי להיכנס ולהציל, או שעדיף לא להתעסק. עדיף לא להתעסק. למה? כי בקשה מתעסק, אז תעשה גם את זה ותעשה גם את זה. אתה מכניס בעל הבית על הראש, אתה מכניס בעל הבית על היהדות, וזה בלגן שיש בעל הבית על היהדות, זה בלגן. הנה תראו עכשיו למשל, זה יש הרבה ישיבות שהפיקוד העורף עכשיו מנהל את הישיבות האלה. כאילו ישיבה שמנהלת על ידי פיקוד העורף, כן? יש ישיבות, מה פתאום? נבוא נשארים בקו שלנו. כל אחד ידאג, יש רב, יש בית דין, אומר מה מסוכן, מה לא מסוכן, מה מגיע? יש הרבה חסידיות שה... מה זה? עד היום, מה זה עד היום? כאילו, מהגל הראשון יש פסקים שרק עכשיו יצאו החוצה. מהגל הראשון. למשל הרב, הרב וזנר, הרב משה שאול קליין. הוא עמוס אצל הרב עוזר מהמפורסמים, ענק. אני מדבר אתכם על אנשים שהם 40 שנה בהוראה. 40 שנה בן אדם מורה הוראות. 40 שנה, זה בקיאים בכל השעס, כל השכונה הראשונה והפוך. הוא ישב חודשים עם פרופסורים והוציא פסק הלכה, פסקי הלכה. מתי צריכים להיכנס לבידוד, מתי צריכים להיכנס לבידוד. ישב עם פרופסורים, יושבים אצלו בבית, פרופסורים יושב, הרב גרוס, כן, הרב זילברשטיין, אנשים יושבים אצלם רופאים, והם קוראים את ההלכות, זה בלי פלאים. רבותיי, אז לכן, הרב שך אמר, אנחנו לא מסכימים. עם הרבי בסדבר, אנחנו טוענים שיש עניין להיכנס ולהציל. להיכנס לממשלה ולהציל מתוך הממשלה. אומר, אבל שהרבי מסתמר צועק, זאת אומרת, יש לנו סבא מלמעלה שצועק עלינו. זאת אומרת, שהסבא מלמעלה צועק, הנכדים נזהרים לא לעשות שטויות למטה. זאת אומרת, אנחנו לא מסכימים איתו, כי הוא, אומנם הוא קודש קודשים, אנחנו לא מסכימים איתו. אנחנו הלכנו אחרי הגדולים שלנו, אבל הצעקות שלו עוזרות לנו שמה? שחס וחלילה לא נטשטש את ההנהגה והשקפה התורה. רבותיי, נפטר רבי מסתמר, מי בא להסביד אותו? הרב שך. זה פלא איך נתנו לרב שך להסביד. כי זה היה כביכול בר פלוגתא. רבותיי, תשמעו טוב. דרך אגב, כשהרבי מסתמר נפטר, גילו שהוא החזיק, הוא החזיק אנשים מהמזרחי. היה אז מקום המדינה, היה חרפת רעב. והיה, שקם במדינה הציונית שהתחילה לקום, היה הרבה כאלה ארגונים שלקחו אנשים לעבוד למען המדינה, ולא היה להם מה לאכול. הרוח הציונית זה נתן להם כוח, אבל לא היה מה לאכול. מי היה נותן להם כסף? הרבי מסתמר. גילו שהבן אדם היה נותן כסף, דרך אגב, פעם אחת באו אליו שני נציגים של דגל התורה. של גימל. איך הם באו? הם דפקו בדלת, זה היה בחירות. הם דפקים דלת, כמו שעוברים מהם בבחירות. תבחרו ש"ס, צביעו גימל, צביעו ליכוד, לא יודע מה, מערך, מה שהיה פעם. הם דפקים בדלת עם השקית של הבחירות. מי פותח את הדלת? הרבי מסתמר. יא בויה. זה כמו לשים דגל ישראל בחמאס. יותר גרוע, כן? חבל על הזמן. אמר להם, כן, מה? אמרו לו, לא, שום דבר. באנו לבקר. הוא קלט השקית. מה זה השקית? אמרו לו, לא, אושרת. אמר, אושרת? אושרת? כמריים. ביינג'ה. כזו לכאן מהר. רבותיי, הם נכנסו לחדר. שתי המסכנים, שתי בחורים צעירים, פעילים. מה עשה להם? חרבה ודרבה, רבותיי, מה שעשה להם שם. איזה צרחות, אפיקורסים, נותנים יד לרשע, נותנים על המינים ולמלשיני, צועק! עכשיו מסכים את זה, בחורי צעירים, הם בספה, פום פם פום פם פם, נננננם, פום פם פום פם. תקף אותם שעתיים! סיים את ההתקפות, אמר, תחכו עכשיו. הביא להם לאכול, תאכלו בבקשה. כשהם סיימו לאכול, עכשיו אכלו מהפחד, אכלו מהפחד, כל מה שיש של אשכנזים, גלה, ארבס, לוקשן, בובס, כל הדברים האלה זזים. אכלו הכל ואחרי זה אמר להם חכו שנייה. אמרתי, הביא להם צ'ק של $10,000. תגידו למי שהביא אתכם, אני תורם למפלגה שלכם, $10,000. רגע רב, אתה אבל נגד המפלגה הזאת, מה? אתה נגד המדינה בכלל ונגד הממשלה? אומר כן, אבל זה לא חוכמה להעיר הערות. חוכמה לעזור, להיות חלק מהמערכת, ואז... Yes.
להעיר את ההערות שלך. אתה יודע מתי, למדתי בזה מסר גדול, אני פעם הייתי, מה זה פעם? האדם שנוסע לירושלים, להרצאות, אם זה בהרצאות ביום, איזה סמינר או איזה כולל, אז יש לי אצלנו אחד בקהילה, שאבא שלו, יהודי פייטן גדול בירושלים, יהודי ירש שמיים, צדיק, אז הוא תמיד אומר, אין דבר כזה, אם אתה בירושלים בצהריים, ארוחת צהריים אתה יצא. טוב, אז אני מסיים בבן שלו מדי פעם, שיש לי הרצאה, ואז אנחנו הולכים לאבא. עכשיו אני נהנה לשבת איתו, הוא היה תלמיד של הרב בן ציון. יש לו סיפורים על הרב בן ציון, דרים, סיפורים על הרב בן ציון, חבל על הזמן. הוא היה מספר לי סיפורים מתוך הבית של הרב בן ציון. אתה יודע שהרב בן ציון, הייתה לו מידה של אהבה בינו לבין אשתו, אהבת נפש. זה היה משהו שאי אפשר לשאר במילים. רבנית הדסה, עליה שלום, היא מאוד הייתה אוהבת מוזיקה. יום אחד, זה סיפור בינינו, כן? יום אחד, הגיע איזה זמר מפורסם לירושלים. רבי ציון רואה שהרבנית באה ללכת להופעה. עכשיו תבינו, הרבנית הדסה, היא באה ללכת להופעה. טוב, אני גם לא אומר את זה זמר. היא באה לצאת להופעה, היא באה לצאת, אישה צדקת חבל הזמן, היא מאוד אהבה מוזיקה. היא באה לצאת, הרבי ציון אומר לה, אשתי יקרה שמשמורת לך נתן ללכת, היא אומרת לו להופעה. אמר לה, אין בעיה, תלכי, אבל אני רוצה להגיד לך משהו. תראי, את אשתו של ראש ישיבה, אני כלום, אני אפר ואפר. אבל לא מתאים שאשתו של ראש שיבה בפורת יוסף, אני לא רוצה שהתלמידים ישמעו שאת הולכת להופעה. אומרת לו, מה הבעיה? אומרת, לא יודע, אולי זה לא מתאים שאישה הולכת להופעה. אישה, אשת ראש שיבה בהופעה. אז היא אמרה לו, אבל מה אני אעשה? אמר לה, אני, תעשי מה שאת רוצה, אבל לא היה מה. תעשי איך שאת מבינה, לדעתי זה לא טוב. היא נשארה בבית. אותה למחרת, זה סיפור מהווה ש... למחרת הוא הביא לה את הזמר עם הלהקה לבית. ושהיא לא תרגיש לא נעים, אז הוא גם הזמין את השכנה ועוד כמה חברות שלה, והוא יצא מהבית, כן, וישבו שם, עשו שם הופעה בבית של רבי ציון, אמר שאולת. זה תראה מה זה אהבה, רבי ציון, עובדיה היה שהולך לאירועים, היה מגיע, טיק טק בורח. רבי ציון היה מגיע עם גמרא, יושב באירוע, יושב שעה, שעתיים, יושב בשולחן ולומד, וזה קשה ללמוד בשולחן של האירועים, רעש, בלגן. פעם שאלו אותו, אמרו לו, הרבנו מה יש? הוא אומר, הרבנית נמצאת בעזרת נשים, היא מאוד אוהבת מוזיקה. אז ברגע שהיא אומרת, הולכים, הולכים, עד שלא הולכים, לא הולכים. עכשיו היא אמרה לו תמיד, אתה יכול ללכת? לא, לא, אני רוצה שתרגישי טוב, שאני באיתך, והולך איתך. איזה בידות, הגאון הרבן ציון. פעם שאלו אותם, מאיפה זה הגיע? זאת אומרת, זה הגיע מאשתי, היא הייתה הבת של הרב שרבני. אמרו שהרב שרבני ואשתו הייתה ביניהם אהבת נפש אפילו יותר מהרב בן ציון ואשתו, כן? הם אמרו שהם אפילו קרתו אמונים וביקשו מהשם ריבונו של עולם שלא נהיה בעולם זה בלי זה, זה בלי זו וזו בלי זה. ובאמת ככה היה, שאחד מהם נפטר ממש חלק הימים גם השני נפטר בלי... ככה זה הייתה אהבת נפש, אהבת אמת, זה משהו מיוחד. אז אני הולך אליו, ליהודי הזה, בירושלים, מספר לי סיפורים על רבן ציון וכולי, רבן ציון היה לו חוש הומור, חבל הזמן, הוא מספר שפעם ישבים על רבן ציון והגיע איזה רב אחד מבני ברק. אז רבן ציון אמר לו, או, מבני ברק באת, איזה חומרה הבאת לנו? מה התחדש בבני ברק? מה עכשיו מחמירים שם, כן? איזה חומרה הבאת לנו? ככה רבן ציון היה אומר, זה היה לו ראש טוב. טוב, פעם רבן ציון הוא מספר שהיה באמצע שיעור ואחד שאל אותו, כבוד רב, עושים ברית מילה לשדים? שבאמת זה שיעור דורה, פתאום אחד מציע, כבוד רב, עושים ברית מילה לשדים? רבי ציון הסתכל עליו, אמר לו, כלום מעשה בעל ידך? מה, נולד לך איזה שד אולי? מה קרה, כן? יש לך בן שד? מה קרה? אתה ברית מילה לשדים? זה היה רבי ציון, היה משהו, אז אני מגיע ליהודי הזה, שומע סיפורים, יושבים, גם אוכל חבל על הזמן, אשתו מכינה שתהיה בריאה, שמשמור אותה איזה ידיים, בן פורת יוסף, אוכלים שמה, כי יד המלך, מלך בוחרה, לא מלך איזה, מלך מלך. בקיצור, אז הוא אמר לי משפט, שזה קשור לרבי מסדר. הוא אמר לי, בטח אתה רב קהילה, והרבה אנשים, תשמע, תעשה ככה, תעשה ככה, השטח הזה נרחיב כאן, נרים כאן, תעשה כאן, הרב היכל תוציא כאן, הספר הזה כאן, צריכים ספרים כאלה, צריכים כאן, מכאן. מה אתה אומר, אתה צודק, הוא אומר, יש לי עצה בשבילך. כל מי שבא לתת לך עצה, תגיד לו צדיק, עצות יש לי הרבה. אני צריך כסף. אתה יכול לעזור לי בכסף? רבותיי, עשיתי את זה פעם, פעמים שלוש, נגמרו לי העצות, זהו, אין יותר אנשים שמגיעים, עצות, עצות אתה לא צריך, יש לי כסף, אני צריך כסף, אתה צריך עצות, יש לי ברוך השם בשפע, אני צריך כסף לממש את העצות, אתה רוצה להביא לי כסף או לא? יום יומיים הוא נעלם, חביבי נעלם, נגמר, זה כמו בתורה, אתם יודעים, אדם שלפעמים לומד, יש הרבה אנשים שמשגעים אותו, לפעמים יושבים בישיבה או בכולל או בשיעור, ויש אחד שבא משגע אותך, ואתה רוצה ללמוד, איך אתה תתפטר ממנו? אז רב חיים בלוז'ן אומר, במקום להגיד לשמה לא נעים, לך, תכניס אותו לסוגיה. תגיד לו, טוב שאתה הגעת. בדיוק כאן בתוספות,
יש לי קושייה, מה הוא התכוון? יכול להסביר לי אולי מה התכוון כאן התוספות? מי אני? כן אתה, מה פתאום, אלא מי? מספר 5, מושון בולגן שלא תעבוד עליי, תגיד לי רגע, מה הרבה התוספות? איפה הם היו? מה הם דיברו? הם דיברו, ואז הוא נעלם. בורח, הוא לא יבוא יותר. פעם אחת אתה תוקע אותו בתוספות, יותר ויותר לא מגיע. אומר הרב חיים וולוז'ין, זה מה שכתוב בגמרא, שרוצה להיפטר מחברו, אל להיפטר ממנו אלא מתוך דברי תורה. הפשט הפשוט שאדם הולך עם חברו בדרך, אז שיגיד לו איזה דבר תורה בסוף, שככה מתוך כך זוכרו. דוגמה, בן אדם עכשיו הולך עם החבר שלו בדרך, אומר לו, איזה הלכה בהלכות טבילת ידיים. הוא מגיע הביתה, הולך לאכול ארוחת ערב, נוטל ידיים במי הוא נזכר? בחבר שלו, מתוך כך זוכהו. אבל הרב חיים וולוז'ין אמר פאות. אומר שאדם שרוצה להתפטר מחברו, יגיד לו דבר תורה וככה הוא בורח. ככה בן אדם בורח ונעלם. אני ממשיך הלאה. בקיצור רבותיי, אז אני חוזר. הרב סטנר אמר, קחו כסף, שאני חלק מהמערכת, אני יכול לתת עצות. זה הרב הגדול מסטנר. רבותיי, עשינו הקדמה גדולה. מי זה הרב מסטנר? שנבין כמה רעדו ממנו. הרב שח הגיע להספיד אותו. מה היה בהספד? מה הוא אמר? אזיל גברא דמסטפין אמיניה. הלך אדם שאני רועד ממנו. כך אומר. הלך אדם שהייתי רועד, רועד בבן אדם הזה. זה היה הרב מסטנר. אני חוזר לסיפור של סוכות. האדמו"ר מקפטנץ', נכון? אמר לרופא, אתה הולך לעשות סוכה. אבל לא, אין בעיה. שיהיה לך בהצלחה. הבנים קלטו שהרבי לא רוצה לשמוע, למי הם קראו? לרבי מסטנר. אמרו לכבוד הרב, אבא לא מתכוון לשמוע לרופא. אתה רוצה לעזור לנו אבא? הרב, לדבר עם אבא? הרבי מסטנר אמר כן, אני בא לדבר עם אבא. שעתיים לפני סוכות הוא מגיע לרבי בקפטנץ'. אמר לו, שולם עליכם, שולם עליכם, רבי. אמר לו, הרבי יודע, הרבי מסטנר אומר לרבי מקפטנץ'. רבי יודע שכשהרופא אומר, אז ההלכה אומרת. שהרופא אומר, אז ההלכה אומרת. אמר לו, כן, אני יודע. אבל יש לי שאלה לכבודו. הרבי מקפטנץ אומר לרבי מסטנר, אני יודע, אבל אני רוצה להחזיר לך שאלה אופקית, שאלה הפוכה. אם הרופא היה אומר לרבי מסטנר, לא לישון בסוכה בלילה הראשון, היה שומע לרופא, או לא היה שומע לרופא? רבי מסטנר חייך ואמר לו, גיד יום טוב, חג שמח, זה יהיה בהצלחה. לא הייתי עומד בניסיון הזה. רבי מסטנר אומר לרבי מקופטנץ', לא הייתי עומד בניסיון. מי יכול לעמוד בניסיון? לוותר לילה ראשון בסוכות? מי יכול לוותר? רבותיי, זה עצום. איזה כוח של מסירות נפש, ישן בסוכה. היה אחד בבני ברק, עשינו איש קדוש וטהור, קראו לו הרב זאב אידלמן. שתבינו מי זה הבן אדם. חזוניש אמר עליו שהוא הסנדק של הדור. מה זה הסנדק? אבל החזוניש יודע שהוא יוצא לסנדקאות בסוף ימיו, והיה קשה לו מאוד. אז פעם הגיע אחד החזוניש, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה שהרב יהיה סנדק. אמר לו, אני לא יוצא לסנדקאות, אני כבר מבוגר. ואמר לו הרב, אני אולי הרב ימליץ לי על סנדק. אז אמר לו החזוניש, תיקח סנדק שמימיו לא פגם בעיניים ומימיו לא פגם בלשון. אמר לו, כבוד הרב, אמרתי לך, תבוא אתנו. אמר לו, לא יש אחד כזה, קוראים לו הרב זאב אידלמן, לך אליו. הוא היה יהודי שמעולם לא פגם בעיניים ומעולם לא פגם בלשון. לא לשון הרע ולא פגם בעיניים. קדוש ונורא. הוא בסוף ימיו היה מעייני ישועה. היה מבוגר מאוד, מעייני ישועה. הרופא, ערב סוכות הגיע, הרופא אמרו לבנים, שימו לב, זה מסוכן, הוא חייב להישאר פה עם המכשירים, אסור שיצא לסוכה. דיברו איתו, אבא כן, אמר להם, כן, כמובן. טוב, הגיע ליל סוכות, עשו איתו תפילת ערבית, והם הלכו לסוכה שלהם הבנים לאכול, ורצו לאסור לבית חולים לאבא. הם הולכים, חוזרים לבית חולים, אבא לא נמצא. הלכו לסוכה של הבית חולים, גם לא נמצא. רבותיי, מחפשים בכל הבית חולים, איפה הרב? שעה 12 בלילה, אחד מהם עלה לגג, והוא קלט שהרב זאב אידלמן, בין כיפור לסוכות, כל מי שהגיע לבית חולים, הוא ביקש ממנו, תביא לי קרש. היה מלא את הקרש לגג, והוא בנה סוכה, רבותיי, בין כיפור לסוכות, הבן אדם בנה סוכה על הגג של מעייני הישועה. לא לוותר על מצוות סוכה. אתה יודע, איזה מסירות נפש של גדולי ישראל הסוכה, מסירות נפש. זה מה שאני רוצה, קודם כל, לפני שאני אגיד את המוסר שאני רוצה להגיד. לצערנו הרב, יש הרבה אנשים שזלזלים בזה. אולי ישן בסוכה, למה מצטער? למה אתה מצטער? אני מצטער! כן. לא מסוגל לישון מחוץ לבית. יש לי פחד מיתושים. פוחד מהירח. יש לי פחד מהכוכבים.
תגיד לי, אתה עושה צחוק? אתה עושה צחוק? כן, לא, באמת, אתה לא מסוגל. ויש לך לדבר, לא, אשתי מצטערת. אשתי רוצה שאני בבית. כן, אבל כתוב מצטער פטור מהסוכה. לא מצטערת פטור מהסוכה. שהיא מצטערת, אתה אומר, לא, בוא תבין. כשאשתי מצטערת, אז אוטומטית, גם אני מצטער. ואז, מצטער פטור מהסוכה. אתם יודעים, בחב"ד לא ישנים בסוכה. לא ישנים בסוכה. יש להם פסק הלכה, זה לא הוראה לרבים, זה הוראה של חב"דניקים. למה? למה לא ישנים בסוכה? בגלל שבסוכה, מה יש להם שם בסוכה? מקיפים. יש מקיפים. שנולדו לי הבנים שלי, התאומים הראשונים, שיוברים, בן ובת, נולדו בחודש שישי, שבוע 24. הם היו בפגיעה קרוב ל-4-5 חודשים. הבן נולד 695 גרם, והבת 735 גרם, פחות משקית סוכר. היום ברוך השם קרנפים, כן, הרבה יותר מ-665, כן, היום המשקל ברוך השם אומר, נא לעלות אחד אחד. חבר'ה רציניים, ברוך השם. אבל אז הם היו קטנים. אתה יודע, היינו תקועים בפגיעה, אני ואשתי שתחיה, תקועים בפגיעה, מאלול עד טבת. הולכים הביתה, חוזרים לפגיעה. בית, פגיעה. נהיה לי פרצוף של אינקובטור, בית, פגיעה. יש להם הרבה ישיבות, שהראש שיבה שמו לו קפסולה, כן? נראה שהראש שיבה גם בפגיעה. ויגיד, זה אבל לא משנה, כן? מעבירים לו מטרנה וסימילק. בקיצור, נמשיך הלאה. טוב, מגיע, הולך, עוזר. רבותיי, מימיני בפגיעה היה חבדניק. משמאלי, פולוביץ'. חבר'ה, אתם אולי לא מולכים. חבד ופולוביץ' זה ביבי וגנץ. להבדיל. ונתמל הטהור. ונחיה נאחלת אשר חיה אשר לא תאחל. רבותיי, אתם יודעים מה? כל לילה הייתי מגיע לפגיעה, האנשים שלנו היו ביום שם, ואנחנו היינו חוזרים, חבדתי כך חוזר מהעבודה, ואני ועליתה היינו חוזרים מהכולל, יושבים. כל הוויכוחים, עד שהחלטתי, חבר'ה, זה לא ככה, חבר'ה, עכשיו החיות המסתכלות וחושבו שהם משוגעים? טוב, אז מה עשינו? אמרתי, חבר'ה, אנחנו נעשה ככה. אני בדיוק הייתי בגיל אז, הייתי בגיל 22. 22, 21. ובדיוק אז התחלתי ללמוד קצת בית יוסף. אז התחלתי, בהתחלה למדתי ישיבתי, לומדס וזה. מאוד התפעלתי, אמרתי, חבר'ה, בוא נעשה ככה. אני בא לכאן בערב, נעשה שיעור בהלכה. מה שאני לומד בבוקר בכולל, אני אסדר את זה יפה עם כמה אחרונים וזה. עשה כאן שיעור, בכל ויכוחים נעשה הלכה. נהיה שיעור בהלכה. כל יום היינו מגיעים, אני יושב באמצע, חבניק מימיני, פולוביץ' מסוי, יישר כוח, תודה רבה, תודה רבה. זה הכוס של החבושים. חבניק מימיני ופולוביץ' משמאלי, ויאללה. מתחילים, בני מוריי ורבותיי, משהו טוב. הגיע סוכות, הגיע סוכות. ועולה, הליטאי קופץ לו, זה קופץ, ליטאים זה קופץ להם. אומר, דבר איתנו על הסוכה, שאיך החבדניקים מבטלים מצוות אייסם התרא. זה מצוות זה אייסם, והאוזניים אדומות, ופה יש כאלה לבן כזה יוצא. פעצבים. אמרתי מחר אני אסדר לכם את זה, אבל החבדניק אמרתי, אין את רלי. מה, תביא לי שולחן ערוך? תראה גם את התשובה של חב"ד. אמרתי, יודעים מה, בוא נדחה את זה, ואומר, אתה בינתיים תביא לי את הדפים. הוא הלך, התפיס לי את כל התשובה של למה הם לא יושבים בסוכה. טוב, ישבתי על זה בלילה, אמרתי, אני אגיד לכם בתמצית, מה הפסק, איך זה עובד? איך אפשר לבטל? מה יכול להיות שהרבי יולבב שערי... רק שתדעו, שוב פעם אני חוזר, שכשיש מחלוקות בין גדולי ישראל, אנחנו הבעייתיים, אנחנו פשוט לא מבינים. אומרים שהרב שך, כמה שהוא יצא נגד הרבי מחב"ד, כן, שהרבי מחב"ד היה חולה, הרב שך בכה. אמרו לו, כבוד הרב, מה, אתה רציני? הוא אמר, כן, הוא אדם גדול, מה... אתה, הרבי מחב"ד, זה היה אדם עילאי, הרב מזוז אומר, שגם אם הוא לא המשיח, כן, שהוא נפטר, הוא אומר, אבל ודאי שניצול של המשיח היה לו. הוא אומר, זה היה איש ענק הענקים, כן, הרבי מחב"ד, אתה, רק, יש לרבי מחב"ד, אחד הספרים, של הלקוטי שיחות, יש לו שיחה אחת, ששם הרבי מחב"ד מסביר את כל המחלוקות בש"ס של בית שמאי ובית הלל, על אותו קו. זאת אומרת, איך אני אסביר לכם את זה? בשביל אני לוקח את זה עכשיו. שאל עכשיו, חסיד, מה דעתך על הכוס? מה אומר חסיד? יש עניין. יש עניין גדול בכוס.
צ'אל ספרדי, אמר זה סגולה. צ'אל איטאי, אמר זה בעיה. צ'אל תימני, אמר זה מבצע. זאת אומרת, כל אחד, איך שהוא רואה את העולם, ככה זה עובד, כן? נתן לכם עוד רמז, בגמרא בסוגה כ"ח, הגמרא אומרת, שנתן מליזיאל, כל אוף שהיה לומד, כל אוף שהיה פורח, הוא שהיה לומד תורה, כל אוף שהיה פורח מעליו, מה קורה לאוף? היה נשרף. אז אומרים שחסיד, קורא את הגמרא, אומר, וואו, איזה קדושה, איזה קדושה. ליטאי אומר, רגע, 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 מה עם צער בעלי חיים? הם ביקורתיים. מה עם צער בעלי חיים? איך הוא שורף את העוף? מותר לו? ספרדי אומר, חבר'ה, עזבו שטויות, אני מריח על האש, סעודת מצווה. זה כל אחד ואחד, איך שהוא לוקח את הנקודה, כן? כל אחד ואחד, איך שהוא לוקח. רבותיי, אז הרבי מלובביץ' עשה שבית שמאי היה בסגנון מיוחד של חשיבה, ובית הלל היה לו סגנון מיוחד של חשיבה, ולכן כל המחלוקות בש"ס, בשבת, בעירובין, בנדרים, בכתובות, כל המחלוקות שלהם זה בגלל שהוא ככה היה חי, ככה הוא היה פוסק. זאת אומרת, זה משהו מדהים, מדהים. כן, אתן לכם עוד דוגמה. כתוב בטור, באבן העזר, בסימן א', הגמרא מסכת יבמות סמך ב', כתוב בגמרא, שרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה, שרוי בלא תורה. שהטור העתיק את הגמרא הזאת, הוא העתיק שרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה, שרוי בלא תורה, שרוי בלא שלווה, שרוי בלא דירה. שאלה בית יוסף, מאיפה הגיעה גרסה דירה? מאיפה זה? לא ידעתי ממנה לדירה. הטור היה אשכנזי. הטור יודע שברגע שמגיעה אישה, גם מגיעה דירה. הבית יוסף היה ספרדי. אומר, לא ידעתי, מניין לו דירה? זה מאיפה? עם ארגז בפלה שחסדנו עמיד, אתה לא יכול לקנות דירה, נשמע. חזו, עוד אומרים עוד רמז, אומרים שהאשכנזים עושים חופה תחת כיפת השמיים. ספרדים עושים תחת הגג. גם זה אומרים רמז. המקור האמת, זה הכתב סופר, הכתב סופר אומר שלמה נהגו לעשות חופה תחת כיפת השמיים? אז היו עושים בבתי כנסיות, והיו מגיעים הרבה נשים בפריצות, או דברים, דברים בטלים בבתי כנסת, אז רצו לבטל את זה, מה עשו? אמרו להם שיש עניין מתחת לשמיים. ומאז התחיל העניין, זה סתם עניין, כן? זה העיקר שלא יהיו בבתי כנסת, זה הכל. זה לא איזה עניין מיוחד, זה העיקר שלא יהיו בבתי כנסיות. אבל אמרו בזה רמז, אצל אשכנזים נשארו מתחת לשמיים. למה? אשכנזי, את אבא שלו כבר, הוא לקח ממנו את הכסף. את החמי והשוויגר והשוור לקח מהם, שתבח שמולד. זאת אומרת, עם האנשים בחדר הוא ישב כבר, הוא הוציא מהם. מה שנשאר זה רק סייעתא דשמיא. לכן עושים חופה תחת כיפת השמיים. אלוקים, את כולם כבר מצצנו, השתבח שמולד, מה שנשאר, סייעתא דשמיא. אצל הספרדים הוא עדיין מתחנן, חבר'ה, אני מתחתן, חבר'ה. אתם כולכם פה איתי בחדר, חבר'ה. להתחיל לשחרר, חבר'ה, לשחרר מהארנק, בבא ג'ון, לשחרר למה. עבודה, לכן אומרים שכל אחד חי לפי העניין, ככה עשה הרבי בחמת. טוב, אני חוזר. אני מגיע לשם, אני מסתכל על התשובה. הגאון עולם הרבי מחב"ד, שימו לב מה התשובה. התשובה היא כזאת. איך אפשר שהרבי מחב"ד יבטל הלכה בשולחן ערוך שצריך לישון מסוכה? אז הוא אומר ככה, יש דין שמצטער פטור מסוכה, כידוע. דין ידוע, מצטער פטור מסוכה. גמרא מסכת סוכה, כ"ח עמוד א', שולחן ערוך בסימן תר"ש, זוהר ויקרא ויקהל פקודי. בקיצור, העסק מסתדר בגמרא שמצטער, מה זה מצטער? זבובים. אדם עכשיו יש לו זבובים, משגעים אותו. או, יש לו כוח, הגיע חבושים. שמה לשנה טובה מבורכת, גמר טוב, פתקת הבא, גיטה גוויטל, אומרים אצל הטריפולטיים. יישר כוח. תודה רבה, יישר כוח גדול, יישר כוח. רבותיי, בקיצור אני חוזר הלאה. אז איך אפשר לבטל הלכה בשולחן ערוך? איך אפשר? אז מצטער פטור מסוכה. זבובים, ריח רע. איזה משהו מתפרף לך, טק טק, איזה מזגן שמטפטף, אתה יודע, טק טק טק, שכאלה זה מפריע להם, מפריע להם. אני בבית של חמי, עליו השלום, בליל שבת הגעתי בתוך חתן, 19:00 חושך, וגם היו מוציאים מהשעון את הבטריה, זה מפריע להם בלילה, טק טק טק, מדבר יהודה. הייתי הולך עם כפכפים של אדידס, מחפש אור לקרוא את הגמרא. עד ששמו לי ליד החצר שם איזה מנורה. רבותיי, בקיצור, זה נקרא מצטער. אבל מי אמר שמצטער זה גם משהו שהוא רוחני?
אז הוא אומר, מוכיח, הוא מביא רב שמול רוזובסקי, והרבה אחרונים שטוענים שמצטער, זה גם בהרגשה. בן אדם שנכנס עכשיו למקום הוא פוחד. דוגמה, הוא ישן עכשיו באיזה סוכה, ודוגמה, עכשיו ישן באמנואל. עשה סוכה באמנואל, ליד הקו הירוק. והוא שומע, מאחורי הסוכה, הוא שומע, אליה רודלה בדה פלסטין ג'בה, אליה חלולה פיל ג'דידה, חלווה חלווה חלווה. סבח אחר, סבח מוסא אלקרה. מפחיד. מפחיד. שאני נמצא בדבריה, אחרי הרצאה, אני בדרך כלל אוכל משהו בקטנה, לא משהו רציני, שווארמה. תפשין באלף, חבושים. אז אבל לא נעים לאכול במסעדה, אנשים שגים אותך אחר כך. כן, אלא אם כן זה מבודד וכוונה שקט. אז מה אנחנו עושים? קונים את האוכל ועורדים לכנרת. שם בכנרת יש הזה, מלא חופים שקטים, בפרט בלילה. אתה מגיע לשם, קיצור, מצאנו חוף אחד נקי, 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 שאין שום דבר. עוד אנחנו יושבים, פתאום אני שומע ערבים. חוף ליד, יש שם דייגים ערבים. ונחמדים, הכל בסדר. אתה לא ירד לי האוכל. למה? אתה, הכל בסדר, לא משנה, הפחד. לך תדע שם אחד יתהפך עליך. אתה יודע, מלא, אתה בתוך בית הכנסת, רצחו אותך. עם שוארמה, אתה יודע, עולה למעלה ככה עם הלפה, אתה יודע, עולה למעלה באמצע הביס, כאילו. כמו דור, רואה, הוא לא חש בטוב. רבותיי, לכן, גם רוחני, זה נקרא, מצטער פתור מסוכה. אדם עכשיו ישן בסוכה, והוא יודע שהיה פה פעם יריות, היה פה זה, אני יודע מה, ישן על כביש בין שתי מאפיות. והוא יודע ששם המעלימים, מי שרואה. אתם יודעים, הרי ברגע שמשמור בעולם התחתונים, אם מישהו רואה משהו, אז דואגים שהוא לא יגיד משהו רע. יש להם הרבה שיטות. או שפשוט נוטלים ממנו את הכוח האגדה, או שנוטלים ממנו כל כוח שהוא. אני חושב שאיזה אחד שדד בנק. שדד בנק, ואז הוא אומר לזה, אתה ראית אותי? אומר לו, כן. ירה בו. אתה ראית? אומר לו, כן. ירה בו. אומר לו, אתה ראית אותי? אומר, אני לא ראיתי אותך, אשתי ראית אותך. ויש גורסים חמתי, זה יותר, יותר מתקבל, יותר עדין. יש טבח שמרד. זה גם, גם הבדלה אפשר לעשות עם זה. שיר הלאה. שיר הלאה. רבותיי, בקיצור על המעשה, מה היתר? מה היתר? זה אומר, היתר גם זה רוחני. אומר, האדמור, כי הוא דומה אדמור האמצעי, מגיע לסוכה, הוא רואה שם מקיפים, צ'יצ'ו. הוא רואה שם מקיפים, הוא רואה מקיפים, הוא אומר, חביבים, זה מקיפים. עכשיו זה חבר'ה רציניים, זה לא סתם מקובל עם חרטות, זה אדמורי חבד, הם באמת ראו, לא המקומה המקובל, סיבת לכם על המקובל החרטה, זה מקובל לך את חרטה, אמר, כל מי שבא עליי, אני מרפא אותו. טוב, בא אליו אחד, קראו לו משה, אמר לו, מה באשר משה? אמר, יש לי בעיה, אני עם הפי. אני שמגיע לעוד פי, אני אומר אותה 80 פעם. למשל, אתה רוצה פיתה או לאפה, אומר פי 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 פי. אומר, עד ורד, אני מטפח לך בבעיה. אתה תגיד פי אחד, וזהו, עד ורד, תודה רבה. טוב, תוך כדי הגיע עוד מישהו. הוא אומר, שלום, הלכם, מה קוראים לך? אומר, שלום, אני פיתוסי. אומר, יפה פיתוסי. מה הבעיה שלך? אומר, אני צולע. אומר, אין בעיה. טוב, אומר, משה, אותך אני מרפא, אתה לא צריך להגיד יותר פי 80 פעם, מרפא לך את הפה, יהיה בסדר. ופיתוס סייאל פחד, בעזרת השם יתברך, אני עושה אותך רץ, כמו איילה. תוריד את ה... אתה... אצלי אתה תוריד את הקביים, הכל יהיה בסדר. אתה מכניס אותם לאיזה וילון כזה. כמו שאומר את הפי, ואת פיתוסי, הצולע עם הקביים. טוב, סבא זה ממוראי ורבותיי, עכשיו אנחנו עומדים לראות כאן משהו מיוחד. בן אדם שאומר 80 פעמים פי, מדבר חלק כמו שדרן ברדיו, וצולע מתחיל לרוץ. אני מבקש מכם, אתם אחורי הפרגוד, משה וגם פיתוסי, קדימה, מוציאים את הפרגוד, 1, 2, 3, ואז הוא אומר לו, משה, דבר, מה יש לך להגיד לקהל? זה אומר לו, פי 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 פיתוסי נפל.
ואז הבינו חביבי, לא משה דיבר ולא פיטוסי רץ. אתה איזה אדמורי חב"ד? הם ראו לעניינים, ראו חבל הזמן, לא אחרת, לא מקובלים שאחרת. על נסראללה סיפרתי לכם, נכון? היה איזה אחד הלך מקובל, גם היה על הכיסא גלגלים. אמר לו המקובל, אני מכיר אותך מהכיסא, אחי, אל תפחד. אמר לו, איך אמר לו, אל תפחד, שרק קמאה. עשה לו קמאה, קיצור עשה לו קמאה. חודש, חודשיים, הוא לא קם מהכיסא גלגלים. אמר לי, אשתו, תעשית אבל תפתחי את הקמאה, נראה מה כתוב שם. היא בודקת את הקמאה, רואה כתוב נסראללה. הוא מתקשר למקובל, אמר, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש החונדול? כזה שם תמי אתה כותב בקמי הקדוש? אמר לו, אחי, זה הקים את כל הצפון על הרגליים, נשמע. כל הצפון העמיד על הרגליים. אותך יש לו בעיה, כל הצפון עמד על הרגליים. תבין מי אתה בן אדם. אני חוזר אותה, שמדובר פה באדמורי חב"ד, זה לא סתם. אדמורי חב"ד זה לא סתם, ידידי יקר, זה לא סתם, זה לא סתם בכלל. זה משהו רציני. והנה, האדמור מגיע לסוכה והוא רואה מה הם מקיפים. אז בגלל שהאדמור מגיע לסוכה והוא רואה מה מקיפים, יש לו צער, אני לא יכול לישון. מה נורא המקום הזה? איך אומר שם רשי? אין זה כי אם בית אלוקים, אכן יש השם במקום הזה ואלוקים לא ידעתי. אומר רשי שאם ידעתי, לא ישנתי. אם ידעתי שמקום הזה השראת שכינה, לא ישנתי. וכולם שואלים, באמת יעקב היה מוותר על השינה, הרי בשנה הזאת היא באה לו נבואה על ישראל ועל זרע ישראל. לא ישנים במקום קדוש. אומר האדמו"ר מחב"ד, ידידי היקר, אי אפשר לישון ליד מקיפים. אתה רואה מקיפים, אתה רואה? לכן האדמו"ר לא יכל לישון בסוכה. למה? הוא ראה מקיפים, עד כאן. מובן בהלכה. מצטער, אמרנו שזה גם דבר רוחני. הוא לא נעים לו לישון ליד המקיפים, הוא רואה את המקיפים בסוכה. מצטער, מה הדין? מה הדין? פטור מהסוכה. ככה אתם שותקים לי? מה יש פה להקשות על זה? במילים אחרות, יפה מאוד, שר כוח, אתה בשער שש, יפה מאוד עם הזמבורה. האדמו"ר הם מקיפים, מצטער, החסידים רואים קיגלים, לא רואים מקיפים. אז למה כולם לא ישנים בסוכה? עכשיו תשמעו מה הוא כותב שם. שימו לב, שימו לב, מדרך חסיד, השאלה ברורה, נכון מה שהוא שאל? הרי האדמו"ר רואה מקיפים, מצטער, אני יכול להבין, אבל החסידים לא רואים מקיפים, שלו בסוכה. מה, אתם מבטלים הלכה בגמרא בשולחן ערוך? תשובה כזאת, מדרך החסידים שרוצים להידבק ברבם, וחסיד שלא מצליח לנהוג בחגים כמו הנהגת רבו, הוא מצטער. יש לי צער שאני לא מצליח להתנהג כמו הרב שלי, ובגלל הרבה שלי למה לא ישן בסוכה? כי הוא מצטער, ואני מצטער למה אני לא מצטער כמו כמוהו, ובגלל הצער הזה שאני מצטער למה לא מצטער כמו הרבה, לא נוהג כמותו, לכן זה נקרא מצטער פתאום בסוכה. זה בתשובה בהלכה ככה. רבותיי, אני הייתי מתפלל לפני כמה שנים עם ליטאים בבוקר, וכל בוקר מקשיב שאני אגיד הלכה אחרי התפילה. הגיע סוכות, אמרתי את ההלכה הזאת בטעות. זה נקרא תאונת עבודה. בא אל הראשי ואחד אמר לי, אז אולי כולנו נשתתף בצערם, נשתתף בצערם, והוא סרחץ ונשאר מזוהה בבית. אתה מצטער שהוא מצטער, אני מצטער, זה לא נקרא מצטער. רבותיי, הבנתם או לא? הבנתם או לא? בטח שהבנתם, בטח שהבנתם. חבר'ה, עם ההסברים שלי גם חמור מבין, מי שלא, זה בדיקה דידקטית. חבר'ה, רבותיי, זה היה העסק, זה היה העסק, זה היה הערך. תבינו רבותיי, מה גדולי ישראל ראו בסוכה, איזה אורות, איזה אורות גדולי ישראל ראו בסוכה. עד כאן הקדמה, עד כאן ההקדמה של השיעור. כמה גדולי ישראל מסרו נפשם על הסוכה. ואחרי כל ההקדמה הזאת אנחנו רוצים לשאול שאלה. שימו לב טוב, שימו לב טוב, אחרי כל ההקדמה הזאת, למה הסוכות לא בזמן? למה זה לא בניסיון כמו שאמרנו? נכון? אז מה אמרנו? הטור אומר למה זה לא בזמן? בגלל שזה לא יגידו שהם יוצאים לסוכה, שיוצאים לנופש ולאוויר. רבותיי, כתוב בזוהר פרשת אמור שאי אפשר להיכנס לסוכה. על פי הסוד, הסוכה זה אימא, יש את הבדים שפרצופים, נכון? 12 פרצופים על פי הסוד. אמרנו לו, למה שם דבר חניצה בשמיים? כמה פעמים אמרנו את זה? כמה?
12 פעם, למה 12 פעם? רששתי כנראה, זה כנראה 12 פרצופים. אבא, אמא, אריך, כן, יש את ישראל סבא, יש מלא פרצופים, 12 פרצופים. כשנכנסים לסוכה, הסוכה המסקרת זה נקרא אמא הילה, היא מסככת. והתפילות שהם נוראים זה גם נקרא אמא. אחרי שיענקנו מהפרצוף של האמא הילה, אפשר להיכנס לסוכה. זאת אומרת, אי אפשר להיכנס, כל הסוכה זה שם, שמות השם. אי אפשר להיכנס לסוכה בלי לקבל את ההשראה מהם הנוראים. לכן סוכות זה מיד אחרי כיפור, אחרי הטהרה, אחרי שקיבלנו את ההשראה. אבל רבותיי, אז כמו שאמרתי, זה הקדמה. אבל יש לי שאלה גדולה, מה זה שאלה רצינית פה? וזה גם נצעד לקראת סיום, נצעד. אנחנו לא מסיימים, אנחנו צועדים לקראת. זאת אומרת, חלק ב' אחרי הפרסומות. איזה חג הכי שמח בשנה? סוכות. מה הראיה? ושמחת בחגך. על איזה חג זה נאמר? סוכות. פסח גם, נלמד בסוכות, גם שבועות. כותב הרמב״ם פרק ח' הלכת את ו' בלכות לולב. עבודת השמחה בחג, וכתוב, עבודה גדולה היא. צ'ימיגי, עבודה גדולה. מה נמנה מחב צ'ימיגי עבודה גדולה? מה זולגי העבודה? מאיפה אני יודע מה זה עבודה גדולה? מה זה עבודה גדולה, חבר'ה? אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה לוקחים ארבעת המינים? והמדרש אומר שבגלל שזכינו בדין, יש לנו שרביט. יוצאים מהשרביט, אתה יודע, כמו המשואה. הרי אני מדליק משואה הזו לתפארת מדינת ישראל. זה השרביט. לוקחים את השרביט, זה יפה. הכי יפה זה לראות בעלי תשובה שבאים פעם ראשונה לבית הכנסת. אתה יודע, בהתחלה הוא לא מסתדר. או, שנה. נה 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 נה. בהתחלה לא מסתדר לו עסק. ואחרי שלושה ימים, תראו אותו כמו חייל. זה יפה. אומר הזוהר, אומר המדרש, הלולב זה להראות שיצאנו בדימוס. צ'ימיגי דימוס, דיינו, יצאנו זכאים בדין אחי. ולכן אנחנו מנצחים. ומנצח, מגיע לו גם שמחה, ולכן בסוכה יש מצוות. ושמחת בחגיך ואידך שמח, השמחה שזכינו בדין. רבותיי, יפה מאוד. כשהכין לי את הקפה, כבודו, איך קוראים לו? אילן היקר. תכף אתה מקבל מחר טלפון, ערב סוכות, אילן. זכית בצימר מיד אחרי סוכות. אתה יודע, במשרד הבריאות התקשר לאיזה חסיד אחד. אמר לו שלום, זונדל זוכמיר? אמר לו, כאן, כאן, זונדל. יצאת חיובי לקורונה, ואתה כנראה צריך לעבור למלונית. אמר להם, חבר'ה, אני משפחה מרובת ילדים, אפשר להעביר את זה לכרטיסים של יש? עכשיו זה צימר, אתה יודע? אתה אומר למלונית, אני רוצה להעביר את זה לכרטיסים של יש? אילן היקר אהוב לי, מי קיבלת הטלפון? לא משרד הבריאות. שלא יתקשרו אליך בעזרת השם. קיבלת הטלפון מהאגודה למען תומכי תורה, שמענו שאתה עוזר פה לשיעורים במושב בן זכאי, ולכן עלית בהגרלה. לכל האנשים שתרמו פה אי פעם לדרשות, עלית בהגרלה, אתה זוכה בצימר, וואו, שבוע שלם. אתה וכל המשפחה. אתה שואל, איפה? בבני ברק. עם הנוף של גן ורשה. דרך אגב, יש שם פרח חדש. יש שם גם פינת החי שם, הביאו גם ברווז חדש. חבר על הזמן! עם הנוף של דובק, וואי, חבר על הזמן! בוא תראה איך בני ברק שומרת על מרחקים. איזה חזק זה. כדאי לבוא לבני ברק לראות איזה יפה זה שמירת מרחק. שתי סנטימטר אחד מהשני. נושמים אחד בתוך נחירו של חברו. מה אתה אומר אילן? שיהיה לכם בהצלחה, חבר'ה. עושים פה משאב בן זכאי, חבר'ה. הכל בסדר, אתה גאי כאן במושב או שאתה גאי בסביבה? יבנה, יבנה, עיר גדולה לאלוקים. בני ברק זה יפה לקנות ארבעת המינים, אבל שבוע שלם בני ברק אחי, עזוב, לא צריך. בני ברק זה כיף לבוא מדי פעם, לאכול צ'ונט, קיגל. לראות את האווירה של החגים, זהו. מי שלא רגיל לגור בבני ברק, מי שגם, אני למשל לא יכול לעזוב את זה. אני מגיע שבתות לצפת, מגיע קם בבוקר, רואה נוף, וואו. אבל זה יום יומיים אני יכול להיות שם, יותר מדי. אני האש של המרכז, לא מסוגל. מי שבבני ברק זה בטריה אחרת. לא מסוגל. למשל פה, אם אני אגיד לכם שירו בעשר,
להידבר פה לבית העלמין, נכון או לא? אני מבקש אישור שמתחיל ב-11 ברבע, כולל שישי שמתחיל ב-11 ברבע ומסתיים בדרך כלל 1:30, 1:15, לפעמים ב-2. בפורים עשינו סי, סיימנו את השיעור ב-3:30, התחלתי אותו מ-11 בלילה, סיימתי אותו ב-3:30, 3:30 בלילה, שיעור על המגילה. ויושבים, אברכים, בחורים בבני ברק, עכשיו, עכשיו מנחה גדולה, 10:50 עכשיו זה מנחה גדולה, זה אנרגיות אחרות לגמרי, כן? זה משהו אחר לגמרי. אבל בני ברק, אנחנו אוהבים אותה, אבל בני ברק זה לא עיר של נופש. נופש. אין דיבת נוף. כדורגל אפשר לשחק שם. אתה יודע, בני ברק, אם אין לך שוער טוב, אתה לא יכול לשחק כדורגל. כי אם השוער פספס, נשבר החלון של בית הכנסת של חניכי הישיבות. עובדה, איזה בלגן. טוב, קיבלת עכשיו טלפון, אילן, שמע, קיבלת עכשיו. סימר, ים המלח, וואו. אני אומר לך, נוף יפה, קיבלת עכשיו סימר, את חצור הגלילית. משהו, הייתי שם בשבת. הבית שהביאו לי, הביאו לי בית, חצי הר כזה. משהו, אתה כאילו, כל מישור, אבל שאתה, אתה חצי הר. צפת, הייתי בבין הזמן גם בצפת שבת חיזוק. גם, הבניינים שבצפת הזה, זה הולך כאילו מתחת לאדמה. וזה כאילו, על הר, יור, תענוג, אתה קם, איזה נוף. השרת שכינה. רבותיי יקרים, זה נופש. מי דרגיסה? אקשן, אין הרבה אקשן בצפת. גם עכשיו בן זכאי, כן. אני עובר מסובב פה עוד שעה, שעתיים, כאילו, אתה יודע. מקסימום חברו אותה עם דובי דוברמן, כאילו מה, כאילו מי, יש פה כלבים, חתולים, פרות ותרנגולים, חוץ מכבודכם, כן. אבל בני ברק, כשאני מסיים את השיעור בליל שישי, וזה כל לילה, כן, אבל בליל שישי בפרט, כבר עכשיו יום חמישי בלילה, יש מסעדות פתוחות של קונים שם צ'ונט וכל זה. השבוע שעבר סיים את השיעור מאוד מוכר, בסביבות 2, זה אחרי הסליחות, 2:30. עבודה, באים, ועדיין פתוח. נכנסתי לחנות, היה שם בדלפק איזה 40 איש. בדלפק, 40 איש. ואז הגיע שוטר, אמרו, שוטר, שוטר! בסוף התברר שהשוטר בא לקנות אוכל. שתבין מה זה עיר בלי הפסקה, אחרי זה לא מבינים מהקורונה. החיידק שלך פעיל כל 24 שעות, אחי. יש לו מסלולים. היי, הם מספרים שזה אחד, נסע, יצא מהרכב, עצר אותו שוטר, אמר לו, תבלי מסכה. אמר לו, ישנתי סיגריה, אחי, מה, שוב, אסור לעשן? אמר לו, השוטר, אני לא מריח, יש סיגריה. אמר, אתה לא מריח? אוי ובואי, אני בורח, אחי, יש לך תסמינים, כאילו, אני בורח, ברח לו. דרך אגב, יש שתי הנחיות שמשרד הבריאות לסוכות, עוד אתם יודעים. הנחיה אחת, לא נכנסים לסוכה בכלל, כי הוא אשפזין בקבוצת סיכון. אברהם, יצחק ויעקב, מבוגרים. אז אסור להיכנס, כן, לכן, זה. והערבה לא לוקחים השנה, כי יש לה תסמינים, אין לה לא טעם ולא ריח. אז גם את הערבה, אל תיגעו בה, בערבה, יש לה תסמינים, לא טעם ולא ריח, לכן ערבה, לקחת רק לולב, אתרוג והדס, לא לוקחים ערבה. רבותיי, זה מצחיק, אה? אי אפשר לדעת מה ההוראות הבאות. סוכה גבוהה היא פרגולה, כן, יש להם הוראות, עכשיו עושים הלכות, הלכות, מה נקרא סוכה פתוחה, מה נקרא סוכה סגורה, משיך הלאה. רבותיי יקרים, אני חוזר לשאלה שלי, אז מה אתם רוצים, נופש בצפת או נופש בבני ברק, את האמת? צפת. רבותיי יקרים, הגעת לצפת, אילן, צפת, אתה בחרת צפת, פתאום מראים לך איזה בוטקה. אתה אומר, כן, זה הכניסה? אומרים לו, לא, זה המקום. עכשיו, אילן, איך שאני רואה אותו, הוא אדם מאוד חביב. אבל לא נראה לי פרייר. פרייר הוא לא נראה לי. הוא מברר מי מתח אותו, והוא מותח אותו. תגיד, אתה נורמלי אתה? אתה מביא אותי עד צפת של בודקה? מה חסר לי ביבנה? עבודה יקרים. הלוואי בודקה. סוכה זה פחות מבודקה. מה השיעור של סוכה? 7x7 ברום 10. כמה זה יוצא בסנטימטר? לפי הספרדים הפחיים נראה, כמה זה יוצא? 56 סנטימטר על 56 סנטימטר אורך ורוחב, בגובה של 80 סנטימטר. הנה, בבקשה. מלונה, אחי. מלונה!
זה כנב לא יכול להיות, כנב לא יכול להיות שם, לא כלב, כנב לא יכול להיות שם. זה נקרא הניצחון? זה נקרא שיצאנו נקיים בדין ואנחנו הולכים לבית מלון? זה נקרא ניצחון? כזאת סוכה רעועה? שבעה על שבעה ברוב עשרה, תגיד, עושה צחוק? מה אתה צחוק עליי? מי שתמה לפי הטעם של רב שלמה קלוגר ועוד, שיכול להיות שבראש שנה התחייבנו גלות, ולכן אנחנו יוצאים לגלות לחפר על הגלות שלא יהיה בלגן, או התחייבנו מתחס וחלילה, ולכן יוצאים מצוין. מי שתמה לפי עוד טעמים, יש טעמים רבים. יש גמרא מסרת במציע, גמרא אומרת, בדף פי ה, גמרא מספרת שרבנו הקדוש היה לו הרבה איסורים. אומרת הגמרא שרבנו הקדוש היה לו הרבה איסורים, 14 שנה הוא סבל. עד שהגמרא אומרת, אני יודע שאתה אותו כבש שהגיע אליו, אמר לו, לך לגיל אחריך נוצרת, עד שהגיעה אותה חולדה, שהוא ריחם עליה, מחלוקת אם זה החולדה או שזה החתול, ואז רבנו הקדוש ניצל מהאיסורים שלו. רבותיי, רבנו הקדוש מסכן, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הכבש בא אליו, מה הוא אמר לו? סוף אדם למיטה, סוף בהמה לשריטה, נכון? הוא אמר משהו רע? הוא אמר משהו שהוא לא נכון? מה הוא טעה? סוף אדם למיטה, סוף בהמה לשריטה, הוא לא טעה. למה הוא סבל? אומר רב נחמן, אחד מהמשגיחים הגדולים, קראו לו רב נתן וכטפויגל, אחד מגדולי המשגיחים, הוא אומר, התביעה על רבנו הקדוש הייתה, אתה צודק, נכון, שסוף אדם למיטה, וסוף במה לשחיטה, אבל עכשיו הכבש הזה בא מתחת לרגליים שלך, הוא מגיע. הוא מגיע עד אליך, זאת אומרת, הוא עכשיו בא, הוא מתחנן אליך, הוא בא, כתוב שם שהיה, הוא בא לאיצטלה. נכנס לדרת האיצטלה, לרבנן, כנראה שהיה לו חליפה ארוכה. הוא נכנס לדרת איצטלה, אומר, הוא בא מתחת הצל, נכון, אבל תרחם עליו, הוא בא אליך, אתה צודק שהוא הולך לשריטה, הוא בא אליך. זה מה שאנחנו עושים לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, יכול להיות שבראש השנה ויום הכיפורים גזרת לנו מה שגזרת לנו, אבל ריבונו של עולם, ברגע סוכות אנחנו באים מתחת לכנפיים שלך, באים לסוכה, נכנסים לדרת האיצטלה. לכן המזמור שאנחנו אומרים באלול, לדוד אדוני ערב אישי, מה כתוב שם אחר כך? כי יצפנני בסוכו, ביום ראה יסילני. הסוכה, אם חס וחלילה נגזר על העירה בראשנו ובכיפר, הסוכה מצילה אותי. לפי זה מובן, למה הסוכה? נכנסים, מה אכפת לי מה הגודל של הסוכה? זה הצלה, מצילת החיים. אז לפי זה מובן, למה הסוכה היא כזאת פשוטה? ולפי רב שלמה קלוגר מביא גמרא, גמרא אומרת שרב הראה איזה אחד שהתחתן עם גויה, הוא ראה איזה אחד שהתחתן עם גויה, נידע אותו, והוא פחד מהנידוי, מרוב שגמרא אומרת שברגע שרב היה מנדה זה היה מסוכן מאוד, הוא נבהל מהנידוי, אומרת הגמרא שהיה נידה בר מינן, זה נקרא שמטה, שמטה זה אותיות שם מיטה בר מינן, ברגע שהרב מנדה, מוות, מוות, בן אדם נבהל מהנידוי, קיבל פחד, נפטר, מה בעלה מהנידוי, נפטר. המלך שם היה זה שבור מלכה, רצה לצייר את היהודים, רצה לצייר את רבה. אמרה לו אמא שלו, איפרה אורמיס, קראו לה איפרה אורמיס, אומר, היא הייתה יפה, היה לו יופי של שד, רש"י אומר בסרט נידה בדפקף עמוד ב', שהיה לו יופי של שד. אמרה לו איפרה אורמיס, הבן שלה, תיזהר, אלה היהודים מסוכנים, תיזהר, תיזהר מהם, הם מסוכנים מאוד. מה למי הם בכלל? למי הם בכלל? הוא יכול להביא עכשיו, היה חודש תמוז, יכול להביא עכשיו בתמוז גשם. קראו לרבה, תביא גשם, אמר אלוקים, תן גשם, לא ירד. והוא שואר, והוא שואר, והוא צועק, תן, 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 תעלו, מטר, לא רואה. אמר אלוקים, לאבותינו עשית ניסים, מה הייתי? פאק, השמיים נפתחו חביבי. איזה גשמים, יבויה, איזה גשמים. אומרת הגמרא, המרזבים של מחוזה, הם מלאים, עד שחידקל, הנער התמלה, בתמוז. בלילה, אבא של רבה בא לו בחלום, אמר לו, תשמע, צדיק, אתה היום שינית את הסדרי בראשית? הבאת היום גשם בתמוז? היום שינית את הסדרי בראשית? לכן, המזיקים רוצים לחתוך, משחיזים עליך רבות, רוצים לחתוך את הראש. אמר, מה אני אעשה, אבא? מה אני אעשה? אמר לו, אל תישן במיטה היום. תקום במיטה שלך, תשן במיטה אחרת. אומרת הגמר, הוא הלך למיטה אחרת, בבוקר הוא ראה את המיטה שלו, הקלאסית, הוא ראה חתכים של חרבות. המזיקים באו להשחית אותו. לכן גם אנחנו בראש שנה ויום הכיפורים, ביטלנו הרבה גזרות והיינו מעל הטבע. ראש שנה ויום הכיפורים, אלה ימים שמעל הטבע. בגלל שכביכול התגרנו במזיקים ועשינו הרבה ישועות מעל הטבע והרבה גזרות ביטלנו, לכן המזיקים באים אלינו ולכן אנחנו בורחים מהמיטה שלנו ועוברים לסוכה. מובן, זה טעמים יפים, אבל לפי הטעם של השמחה, לא מובן, איזה שמחה אחי, על מה אתה מדבר, איזה שמחה, נו באמת, נו באמת, איזה שמחה, מה באמת, מה, זה שמחה, בסוכה?
אתם יודעים, אני עכשיו מסתובב בהרצאות בארץ, זה יפה לראות, אתה יודע, את הסוכות של החבר'ה המסורתיים. יש לך סוכה, והבד, זה ביבי הביתה, או ביבי השלטון, אתה יודע, הסוכות זה, אתה יודע, לקחו את השלטים של הבחירות, וזה נקרא אלבד, כאילו, יש לך שמולת. זה נקרא שמחה. זו נקראת שמחה. טוב, השאלה, אני הגעתי לשאלה, חבר'ה, שלב ב' סיימתי. שלב ג' זה התשובה ואני מסיים, חבר'ה. מה השאלה שאלתי? איזה שמחה אתה מדבר, ידידי יקר? רבותיי, חג סוכות זה לא חג קל. זה חג קדוש, כי אנחנו טהורים. אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, שאמרנו בכל נדרי, זה עכשיו. אחרי שאישרנו את הלב בראש שנה ועם הכיבורים, זכינו אור זרוע לצדיק. יש שמחה עכשיו. רבי צלב לזר, זה מובא בספר מכתב מאליהו, חלק א', עמוד 304. אם אדם רוצה לדעת אם נמחלו עוונותיו בראש שנה ועם הכיבורים, יראה לאן הוא נמשך אחרי יום הכיבורים. יש עכשיו אווירה טובה, אווירה של טיירי, אווירה של טהרה. אווירה רצינית של טהרה. אבל השאלה הגדולה, אני יודע שזה חג קדוש, אבל חג שמח, זה לא מובן. רבותיי יקרים, תשמעו טוב מה אני אומר לכם. ידידיי ואהוביי, יש דבר שנקרא בעולם הזה, לקלוט, שהרבה אנשים, הוא נמצא בסיטואציה, הוא עדיין לא קלט. שלום בית למשל, יש זוג כבר 20 שנה הם רבים. תגיד לי, אתם נורמליים? 20 שנה רבים? עוד פעם, כל זוג צריך לריב מדי פעם, זה טוב, לרענן, לרענן, שלא משעמם, אין מה לעשות, אנחנו בני אדם. אבל יש זוג שיש להם 20 שנה חוסר שלום בית, זה מראה על שריטה עמוקה לאחד הצדדים ולפעמים שני הצדדים. תגידי, מה, אתה לא קלט עדיין את אשתך? מה, עדיין לא קלט? נכון, מדי פעם יש דברים מעצבנים, אז רבים, נו, מה נעשה, אנחנו בני אדם? מה נעשה? אבל יש כאלה שזה אסלאם מגמה, שיטתיות. הוא חייב לריב. לא עובר שבת, בלי מריבה. אם זה, אם לא, זה לא שבת. חג בכלל. ותעריף שתיים. תגידי, מה, אתה נורמלי? מה אתה רב איתה? מה, אתה לא יודע מה? כל פעם מתלק בחדש. זה אנשים שרוטים בראש. הוא לא קולט סיטואציה, רואים שהיה איזה קורדי אחד, גוי, גוי. למד קורס מצנחים. אז הוא הגיע לחנות של המצנחים, אומר לו, מה אני עושה ברגע שאני צונח? הוא אומר, אתה לוחץ כאן בכפתור הכחול. אומר לו, ואם זה לא ייפתח, הוא אומר, יש את הכפתור של החירום האדום. אומר, ואם זה לא ייפתח, הוא אומר, תבוא, אני אחליף לך. אז אחד הלך לרופא אוזניים, אומר לו, יש לי בעיה עם האוזן. אומר לו, תשמע, עזוב אותך, בוא נוריד את האוזן. נדביק לך אוזן אחרת. שמישהו צעיר, אמר, אין בעיה. המבוגר הזה הלך, עשה ניתוח, הדביק לו, מה שמע, יש לי אוזן של קורדי במבצע, אתה רוצה? אומר, אני אשמח. כמה זה? אמרו לו, תשמע, יש פה 2 ב-100, קח 1 ב-50. הדביק לו את האוזן, אומר, תבוא עוד שבוע לביקורת, רואה שאתה שומע באמת, זה קורדי צעיר. טוב, בקיצור, רבותיי, ההוא שמו לו את האוזן של הקורדי, הולך, חוזר אחרי שבוע, אומר לו, אתה שומע? אומר, שומע מצוין, אבל לא מבין כלום. קורדי גוי, כן, היהודים חכמים. רבותיי, יש אחד שהוא לא קולט סיטואציה. תגידי, מה, אתה לא קולט סיטואציה? מה, אתה לא רואה מה הולך? הוא חי בזה העולם, הוא לא קולט סיטואציה. אבל מי שקולט סיטואציה, רבותיי, הרי שהיה פעם איזה בעל ואישה ישבו ביחד במסעדה, ושם במסעדה הגיע להם, יצא איזה שד בבקבוק, אמר, אני שלחתי מהבורית ברח לגלות לכם שיש לכם משאלה אחת, אתה משאלה ואשתך משאלה, כי אתם נבחרתם הזוג הכי חזק השנה. הם היו בני 50, והאישה אמרה, אמרו, ladies first, כמובן האישה הראשונה, תבקשי את, אומרת, אני מאוד הייתי רוצה לנסוע עם בעלי לשוויץ, ושתי כרטיסים גם למסעדה הגדולה שיש שם, ועוד שתי כרטיסים גם ללובי. אמר לה, בשניות, טק טק טק, בום, שתי כרטיסים בשולחן.
טוב, אמר לו, כבודו, מה כבודו מבקש? אז הוא אמר לאשתו, אפשר להיות כנה? אמרה לו, כן. אמר לה, שד, אני באמת הייתי רוצה שאשתי תהיה צעירה ממני ב-20 שנה. אמר לה, שום בעיה. טק, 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 בום, הפך אותו לגיל 70. תבקש מה שאתה רוצה לבקש, כן? הפך אותו לגיל 70. רבותיי, מי זה בן אדם מאושר בחיי הנישואים? מי זה בן אדם מאושר? בן אדם שקלט. מי זאת אשתו? הוא קלט אותה? קלט מה מרגיז אותה? איפה אני יכול לדבר אל הליבה? איפה אין עם מי לדבר? איפה הסריטה מפולשת? ואיפה הסריטה פולשת? אתם יודעים מה ההבדל בין סריטה מפולשת? שליטה מפולשת לשתי כיוונים. שהדיסק לא נכנס. זה לא שהזמר בשירים מספר 2 מגמגם. לא. זה הדיסק לא נכנס. יש מצבים, האישה, ראש בקיר. אין עם מי לדבר. תאיר לה עד מחר. לא יעזור. אתה לא קולט. לא יעזור. זה אני, סטו, זה אני, התפוצץ, דלת פתוח. אבל יש מצבים, שאתה יודע, אפשר לדבר על הרגש, אפשר לדבר על הלב, יש אישה מיסטית, אתה יכול לבוא לבקטע של המיסטיקה, יש אישה שכלית, דבר איתה בשכל, יש אישה לב, יש אישה חוסר לב, דבר איתה, יש אישה צריך לדבר איתה, בנועם, בנועם. איי רבותיי, אבל מי שקלט את האישה, איך אמר לי פעם איזה רק אחד, אמר לי את זה באנגלית, happy wife, happy life. זה אמר לי את זה רק בגיל 80, חצי מת. שהאישה שמחה, החיים שמחים. אישה ממורמרת, חיים ממורמרים. מה צריכים לעשות בשביל זה? לקלוט. זה המוצר. זה חביבי, זה. איך אנחנו אומרים בשם הברכות? שמח את השמחים האהובים. כי שמחה יצריך היה בגן עדן מקדם. כשאני מסדר קידושין אצל חילונים, אז אני מראה לחתן את הברכה האחרונה, אני אומר את זה ברמקול. אני אומר, שים לב, ג'ונם, שים לב. זה חתנים חילונים, שים לב, בוא, יוגב, בוא. בוא תראה, יוגב, בוא. גיא, בוא, מאי, בוא תראה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קלה, כל ביצלות חדים אותם. עכשיו, גילה, רינה, דיצה ורדווה, אבא ואחווה, אני אומר לו, שמע, עכשיו אתה רק אתה והקלה, אין יותר לא גילה, לא דיצה, לא רינה, לא חדווה, לא אבא, לא אחווה, לא ראות, תמרוק את כולם אנשי קשר, אחי. עכשיו זה רק אתה וימית, איך שקוראים לה, או זמזומית. אחד קרא לבת שלו בהמה, חבדניק, ברוך הבא מלך המשיח. רבותיי, אתם אני אקרא לבת שלו שפה, מבצע 2+1. הלאה, רבותיי, זה עכשיו יצא, רבותיי, עכשיו שיפעתי את זה עכשיו, רבותיי, הנה בבקשה. אבל מה זה כשמחה יצריך בגן עדן מקדם? אדם הראשון בגן עדן היה לו תלונות, אולי הייתי לוקח מישהי אחרת, אולי בחרתי מהסמינר הלא מתאים, אולי עבדו עליי בשידוכים. איך? הוא היה לבד, הובי. רק היית, זה החיים המאושרים, זה אשתך, זה המצב. חיה לפי המצב. זה בעלך, זה המצב, תחי לפי המצב. שקולטים את זה, החיים נהיים יפים. אותה זה גם בילדים ככה. יש אחד דמיין שיהיה לו ילד, איזה ילד, הרב שח, יוצא לו ילד שחמט. הוא רצה שיהיה סטייפלר, יוצא ספיידרמן. רוצה שיהיה בבא סאלי, סבבה מקלמנטינה. ידידי יקר, אתה יודע מי נתח את הילדים האלה? השם, למה? זה התיקון שלך. ברגע שאתה קלטת שזה מהשם, זהו נגמר, זה הילד, זה, עם זה אני יכול לעבוד. אמר לי פעם מישהו, איש חינוך, מלימונים עושים לימונדה. אתה לא יכול לעשות מצטבוזים מלימונים. יש ילד שהוא לימון, יש ילד תבוז, יש ילד אבטיח, יש אחד לאט. כל אחד לפי השכל שלו. שקלטת, קלטת, חיים יפים. וואי ורבותיי, יש סוד שאם אדם קולט אותו הוא האדם הכי מאושר בחיים. יש סוד שאם אדם קולט אותו הוא האדם הכי מאושר בחיים. זה סוד שקראנו בתפילות בראש שנה, מי שקורא את התפילה הזאת שנקראת ונתנה תוקף. לפני מוסף, אפשר לפתוח את הסידור עכשיו של ראש שנה ויום הכיפורים ולראות.
אדם יסודו מאפר וסופו לאפר, ממרחק יביא לחמו, משול כחרס הנשבר, ציץ נובל, רוח נושבת, אבק פורח וכחלום יעוף. האדם אף למעלה, חביבי, איך אני אומר בהרצאות? אתה ילד, פתאום אתה נער, נער, עוצב את העיניים, פותח את העיניים, חתן, עוצב את העיניים, פותח את העיניים, אתה אבא, עוצב את העיניים, פותח את העיניים, סבא, עוצב את העיניים, פותח את העיניים, סבא רבא, ואז אתה עוצב את העיניים ולא פותח את העיניים, אתה כבר בדרך לאבא. ידידי היקר, אם אתה חושב שבאת פה, חביבי, לנצח, זה בעיה בהשכלה. לא קלטת את הרעיון של החיים. אבל אם אתה הבנת שהאדם יסודו מאפר וסופו לאפר, חרס הנשבר, ציץ נובל, והעיקר זה התכלית, קלטת את התכלית של החיים. כל השנה מאוד קשה לזכור את זה. חיים בתוך הבלגן של העולם הזה. כשמגיע ראש שנה ויום הכיפורים, אנחנו כולנו למעלה, למעלה. הלב קדוש מסוגל לקלוט שהעולם הזה הרי. לכן מיד אחרי זה מגיע החג של לקלוט את המסר. בית עמוד בית מסרת סוכה, צא מדירת קבע ויכנס לדירת הרי. הבנו רבו ישראל, זו השמחה. אם קלטת שהעולם הזה הרי, אתה גם לא כועס. מה אני אכעס? רבנו החפץ חיים, היה לו קבר שיוכן לעצמו, אתם יודעים? לא קבר האמיתי. קבר שהוא עשה לעצמו בתוך היער. מי שהיה מעצבן אותו, היה רץ לקבר. נכנס בתוך הבור, הוא אומר, ישראל מאיר, עכשיו תכעס. ולפעמים הוא היה עושה הלוויה ממש. אל מלא לחמים, ומה לא? עכשיו תכעס. הקביעה בין מעלה לאלוהים, הסתכל בשלושה דברים. דמי נעין באת, ליאן אתה הוא ילך, ואת נשכח לשים לי את הצ'ק. אחרי התארה, את הסבתא שלהם, מנעין באת. איזה חרני, איזה בויה, חביבי. חביבי, איזה תכריכים של אדידס דפקת. תוך שלושה ימים, הבן אדם הכי שמן בעולם, אוכלים אותו תולעים. עצמות, חביבי. אתם אולי עוד לסעודה רביעית גם, אם זה אדם שמן, עשה להכין להם גם את זה קצת אסד או קצת אנטריקוט. רבותיי, הבן אדם נגמר בשניות. העיקר זה התכלית. כל השנה קשה לזכור את זה, אבל עכשיו אחרי שאנחנו תאורים, אדם זוכר, אז אין מה לקרוס, עולם הזה זה עובר. 70 שנה, 120 שנה, גם 120 שנה. רבותיי, גם מתושלח, 930 זה נגמר לו בסוף. אם אני אגיד לך עכשיו, אילן, שכמה עכשיו עוד 930 שנה. גם זה ייגמר. גם זה ייגמר, ותישאר צעיר ככה עם הכפכפים של האדידס. גם זה ייגמר, אחי. ידידי היקר, העיקר זה שם למעלה. זה העיקר, מה אתה מביא כאן בעולם הזה? אם אנחנו עכשיו, אז כל השנה כמו שאמרתי לכם קשה, אבל עכשיו אנחנו בדרגה גבוהה, אפשר, אפשר, אפשר. ואז החיים בעולם הזה נהיים יפים. כי ברגע שאתה יודע שהכסף לא שלי, זה הכל שלו. אז אני יכול לתת צדקות בישוב הדעת בשמחה, בלי שיקב לי הלב, אני יכול לתת, לעזור לתורה. ואז מה שקורה, אתה לא שם לב שאתה גם נהנה בעולם הזה, שאדם נותן, אתם יודעים, זה כמו להסתפר, אדם שמסתפר עשרה גודל יותר מהר, אדם שמוציא מהצדקה זה גודל, אדם שלא מוציא, במס הכנסה מוציא לו. אתה מוציא לצדקה זה גודל! חי וראי, פתאום אתה לא כועס. למה אתה לא כועס? כי אתה יודע שיש תכלית, אבל דרך אגב, גם אתה נהנה בעולם הזה. לכן, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, שמחת חג הסוכות זה רק שמחה, גם בעולם הבא, וגם בעולם הזה. כי ברגע שהבנת את המסר שהכל הולך לעולם האמת, אתה בתכלית. אדם שחי תכלית, אז הוא רגוע, והוא שמח, ויש לו שפע גם בעולם הזה. הרווחנו משתי הכיוונים. הרווחנו משתי הכיוונים. רבותיי, אני רוצה לסיים. היה פעם בבני ברק מחלוקת ענקית. מחלוקת
לא גדולה מאוד. משתי גדולי הדור. 50 שנה. לא היה אחד שלא נקע צד. שניים היו שלא נקטו צד. רב עזרא ברזל, שהוא אחד הגדולים, ורב דוב צבי קרנשטיין. שואלו את רב דוב צבי קרנשטיין, למה אתה לא מתייחס למחלוקת ולא מביע דעה? הרבה תלמידים שלך רוצים לדעת מה דעת תראה. אמר להם, אין לי זמן. להיכנס למחלוקת זה לדעת מי צודק, זה הרבה זמן, ואין לי זמן, אני לומד. וככה הוא חיפף אותם. אבל הם שאלו את רב עזרא ברזל, למה אתה לא מתייחס למחלוקת? שום מה עונה להם. יש פה מחלוקת. אומר, חשבתי לעצמי שאני מסתכן פה להיכנס לגיהנום כפול. כי מצד אחד יכול להיות שאני צריך עכשיו להיכנס למחלוקת ולעזור לצודק ולהפקיע את הטועה. אומר, אבל חשבתי לעצמי, ממה אין אפשר אני אהיה יכול להיות בגיהנום? למה? כי אם אני אטעה, ויצאתי, אם צדקתי, אם אני אתעס לך ויצאתי נגד מי שאסור לצאת, אני אהיה בגיהנום. וגם אם אני לא אצא, יכול להיות שאני בגיהנום, למה לא עזרתי למי שצודק? אבל אני מעדיף להיות בגיהנום, שיגידו לי, למה לא השתתפת במחלוקת ועזרת למי שצודק, מאשר שאני אתעה ויגידו לי, למה עזרת במחלוקת והרסת את החיים של מישהו שהוא צודק? הבנתם מה שאני אומר? הבנתם או לא הבנתם? אני מעדיף שידון איתי בשמיים, למה לא השתתפת במחלוקת ועזרת לצודק, מאשר שאני אתעה וידון אותי, למה יצאת נגד הצודק? עשיתי חשבון, זה לא משתלם לי. אני מעדיף להיות בגיהנום שלא עזרתי במחלוקת. וכך הוא ברח מהמחלוקת. לחשוב תכליתי. לחשוב על התכלית. רבי ישראל, לחשוב על התכלית זה שמחה. וישב יתברך יעזור לכולנו. שעם התכלית הזאת, שצא מדירת קבע ויכנס לדירת הרי, נהיה כל כך שמחים ושלווים, שאני יודע שלנו יש תכלית, יש לנו מסר, שום דבר לא יכול לשבור אותנו, יש לנו יד, ועל ידי זה מתברכים כל הישועות, בשפע רוחני וגשמי, שיהיה לכולנו חג שמח, זמנים של אהבה, שמחה גדולה, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות, רבותיי, לא לבטל שום שיעור תורה, לא לבטל שום תפילה, ותפסיק עם השטויות, כל כרגיל, לא לבטל שום דבר, אפשר להיזהר ולשמור על הכלים כמה שאפשר ולשמור ממרחק וכו', אבל לא לבטל שום דבר, תעשו הכל כרגיל, יהיה לכולם חג שמח וחיים טובים וארוכים, חן יהי רצון ונאמר אמן. חביך אין לנו שם הרצאה כשמור את זה, זה כך הרבה מאוד שנאמר.